ערב טוב, אחי. אהלן. שלום, שלום. שלום לך, שלום לכם. שומעים? שומעים, אני שומע. שומעים טוב. אבל נגעתי בכפתור סתם בשביל לראות כאילו אני מבין משהו. למה אבל אתה מבין? עשיתי ככה, סתכל, כאילו אני מבין משהו. אה, של הווליום. בטח, זה כמו די-ג'יי, שהוא סתם נוגע בעיגולים וכפתורים כאלה, לצדרות שהוא עושה משהו. הוא עושה לחץ את הפה ועובדים כולם. אבל שלא תיגמר הפרנסה לדי-ג'יי, מה אתה עושה? אמר את זה תוך כדי שהוא נוגע בסלייד, ראית? נכון. לא, אני לא. אבל סרול באמת, בחמישי הקשבתי לשידור שלא היינו פה, זה היה מדהים. כאן, אחי. בסדר. הייתי בדרכים והקשבתי, ושמת השיר של צביקה פיק הזה שלא שמעתי אף פעם. את מחשבות. וואו, זה היה מדהים. אולי את לא מישמי, אוי, מי שמה בזה. זה היה קצת עומר אדם יצא לך, אבל גם... טיפור יש לך, צביקה אדם. צביקה אדם. אבל היה בסדר? היה מדהים, אחי. שאתה לבד אתה פורח. למה? סיפור חיי. כן, אחי, שהוא לבד, הוא פורח. כשאתה לבד, אתה לא בזוגיות, אתה פורח, אחי. מדהים. אבל פה אתה, זה לא רק זוגיות פה, אנחנו קצת הרבה יותר. אנחנו פוליומורים. קצת הרבה וקצת גם אוכלים לך את הראש גם. אבל אני נהנה. לא, יש משהו בשדרן שהוא באינטימיות שלו, והוא בין שיר לשיר, מדבר, אז אתה יודע, יש בזה משהו שאתה נקשר אליו תוך כדי הנסיעה. בטח, אתה חבר שלו, אתה בן זוג שלו, בת זוג שלו, אתה כאילו, זה שלכם עכשיו, כי אתה לבד באוטו גם, אתה מבין? אתה לבד באוטו, הוא לבד באולפן. אתה לא יודע שהוא, אתה לא מדמיין שיש מאחורי הזכוכית כל מיני טרלולים. אתה בדיוק, עם החיתות, עד המרפק בתוך האף, ראיתי אחרי הכל טוב. אז יש משהו בדבר הזה, שזה יפה בעיניי, להגיש תוכנית לבד בלילה, זה הכי רומנטי שיש. כן, כן, כן. איזה רומנטי זה. אתה נוסע באוטו, ומדי פעם מישהו, השיר הבא שבחרתי לך, ואתה נמס באוטו, מה הוא בחר לי? עזוב שהוא כאילו. זה היה כיף, אחי, גם דיברת... ערכו לו פלייליסט, איזה בחר. לא, הוא עורך לבד, נכון? נכון, אני בחרתי. וגם הורדת טון, הורדת גם טון בדיבור. לא, כי אנחנו אומרים, אתה יודע, אני לא חושב... עכשיו אתה יותר גבוה, עכשיו אתה דוד דהור לעומת מה שדיברת אז. נכון, איך דיברת אז? לא, אני יכול לעשות קול ממש נמוך, אבל כשהם למדים אותך לשדר, אומרים לך, כי אתה צריך לעשות, היי, שלום, אנחנו לא פרסומת, לא ג'ורג' קלוני, בפרט לבוסק. זה הכי מוצלח. נהגים נרדמים בשוליים, עוצרים. אבל אני אדבר כמו שאני מדבר, ואנחנו נדבר ככה, וצריך להיות טון כזה, כי אנחנו גם בזמן כזה. מלמדים את זה אשכרה ב... לא, זה גם משהו שאתה רוכש באינטואיציה, אני מניח, תוך כדי. אני בטוח שאתה מהשידור הראשון... אז למה לא צריך לרכוש את זה? למה אני תמיד מרגיש כאילו אני צריך להספיק להגיד כמה שאתה מלמד באותו? זה מה שבאתי בדיוק להגיד. אם אתה לא יודע להגיד זה, אני יודע להגיד שמהשידור הראשון, שכאילו, שכבר, כאילו, זה השתפות בלי לשים לב, אתה מרגיש שאתה לאט לאט מבין יותר את הפורמט. שידור לשידור. ברור, וגם לזה יכול להגיד את זה. אתה רומז שיש השתפות? מה שאנחנו עושים עכשיו. לא, אבל... מדברים, אחי. באת כבר במצב טוב. יושבים בקפה ומדברים. כן, אבל עדיין, לפעמים שאתה... אם אתה מביא את זה לפה, זהו. אבל עדיין, תשמע, אני משתדל להביא את עצמי לכל מקום. לא, אבל אתה עושה את זה מעולה, זה לא שבאת באיזה... אבל יש משהו באמת באינטימיות הזאת של התוכנית בלילה, ויש משהו בזה שהרבה פעמים שאתה אומר, שדרן שהוא מספר, הוא לבד, והוא גם מתחבט עם עצמו, שזה עוד יותר... הוא בדיאלוג עם עצמו. בדיאלוג עם עצמו, מעורר הזדהות כזאת, שהוא חושב, אוקיי, אז החטופים, כן, עכשיו, אתה יודע, אתה שומע בדרך כל מיני, כל היום אתה שומע, אבל זה דבר מאוד מעניין. תמיד, זה גם התייחסות לזה, בגלל זה גם הטון הוא אחר. אני בעזרת השם, כשיש לי גם תוכנית היפ-הופ, אז היא הרבה יותר באנרגיות. עכשיו את זה כל הזמן, רגע, אם אף אחד לא משדר, לא שומע אותי באוטו, זה רק אני באוזניות. אז אני מדבר בעצם לעצמי. כשאתה עם עוד בן אדם באולפן, אז לפחות הוא איתך. כן. אתה מבין, יש איזשהו פינג פונג, כשאתה לבד משדר בלילה, אתה חושב, אתה גם מכבד את האורות, אז פה אנחנו עם אורות זה, אני לומד את הרבה אורות. נורות. נועם, אתה לא פה, שהוא משדר לבד. הבנתי אותך. טוב, אז זה רק להגיד לך לפרגן, שהיה כיף שלי. יאה, כפר עליך, תודה רבה. כן, שלי וגם לילי. כן. מה קורה? אז חשוב להגיד, מה זה חשוב? אנחנו רוצים לומר שאנחנו בתוכנית צרצרי לילה. כן. עם השם המתחלף. עם השם המתחלף, אבל בגלל שקליימן הוא אורח קבוע, אנחנו לא נותנים לו את האופציה לשנות. אנחנו זורמים על צרצרי לילה. צרצרי לילה. אין מה לעשות, אחי. תוכנית שמנסה להעביר כזה את הזמן בכיף לאנשים, באוטו. זה שעתיים. מי שמחפש חנייה, כי חיפשתי עכשיו חנייה למטה. חצי שעה חיפשתי חנייה. אבל למה לא עלית על זה? יש את הרמפה הזאת, הרמפה שם, בוא תעלה אותי על המסעית שגוררת וזהו. למה לא חנית ישר על הוא שגורר? עולה על המדרכה ויש לי מין רמפה כזאת. למה לא דרסת מיון? אבל מה כל הקטע? אני אגיד לך מה העניין בחניות על מדרכה בחול. נו. שיש שם, בקיץ אתה יכול לחנות שם, ובחורף אתה מכנה את האוטו שלך שם, ואז שאתה חוזר, האוטו שלך בתוך גיגית, אתה בתוך שלול ענק, אתה פותח את הדלת, ופשוט אתה יוצא, אתה צריך לפתוח דלת מהר שלא ייכנסו מים. אתה איתי אחר? כן, כן, וגם לזנק, לקפוץ ולתת שם קפיצה, בטח. אתה בעצם שלב, אתה נהיה במבי, אתה קופה. אתה יודע שנזכרתי היום באחד הפאנצ'ים הראשונים לדעתי שכתבתי, שכחתי את המטריה בפגישה.
עכשיו, אתה יודע, כשהגעתי לפגישה, אז חשבתי שיהיה גשם, באתי עם המטריה, שמתי את המטריה מתחת לכיסא, אתה מכיר את הפאנץ שלי, ואז אתה צריך לחזור לקחת את המטריה, אבל זה הכי... זה לא גברי כזה, אלא... הרבה פסון אין שם. אין פסון. אז אתה תמיד כשאתה נכנס לקחת מטריה, אתה מודיע את זה, וצריך כזה קול של זאב רווח, המטריה. כן, כן. צריך אפקט עממי. שכחתי את המטריה. מתנצל, מסביר, למה אני פה עכשיו. כן, כי את שמע, בכל זאת, שהלכת, אמרת, יאללה, חבר'ה, בוא, אני זז, יאללה, נדבר בעוד שבוע. עם המפתחות קמת, הפלאפון ובפסון, על הפסון של העזיבה. עזוב, אני משלם, זה. כן, גם שילמתי. המטריה. זה כמו שנפרדים, כמו שאנחנו נפרדים פעמים בסוף תוכנית, וזה אז הולכים לאותו כיוון. כן, כן, כן. זה היה לנו מלא. זה היה לנו מלא. שהולך איתה לדעת. כן, כן, אז אנחנו תוך כדי בשיחות טלפון פיקטיביות. כן, כל אחד, איי, כן, מה את לובשת? מדגמן, מדגמן חיים נוספים מעבר לסיטואציה. כן, למה גם תשאל, למה אתה מתקרב, השיחות האלה, המיניות מתחילות במה את לובשת? כאילו, מי זה מעניין? לא, אני אגיד לך, עפודה. נציגת שירות. עפודה? מי שרג? אתה חושב שזה היה ממשיך? לאן זה מתפתח? איזה חברה? איזה חברה? איפה רחת? זה מחמם. יש מבצע, יש מבצע. זה בללין? זה פולגת. פולגת. ללין בכלל זה סבונים. אתה שפעם, מישהי קנתה לי פעם משהו מללין, זה מין כדור כזה שקבל. זה כדור שאתה שם אותו בתוך המים. כדור, כמובן, של מלחים. עכשיו, כשאתה שם אותו בתוך המים, הוא מתפוצץ. עכשיו, אני לא ידעתי, הוא עושה כאלה פצצת אמבטיה בעיקרון. אתה מכיר את זה? זה לילדים פצצת אמבטיה, וזה נשמע פצצת אמבטיה למבוגרים. עכשיו, תקשיב, אז היא הביאה את זה. עכשיו, אתה יודע, זה בקירות ראשונית וזה, זה היה כזה, לא נעשה עכשיו אמבטיה, אני הביאה, אז השתקרנו קצת ועניין. ואז, אחרי איזה יומיים, פתאום אני עם הדבר הזה, אומר, בוא, אני חייב לנסות את העניין הזה. ואז אני באמבטיה, מלא אמבטיה, לא עושה את זה בדרך כלל. מי אני שנעשה אמבטיות, אחי? מה אני ברווז? אני לא ברווז. ואז אני יושב בזה, אמרתי, הכנסתי את זה לתוך המים, ואז זה התחיל לעשות, מלחים עליה, אתה אומר, יום, אחי, זה משתולל לך בתוך התזמניה, זה כאילו סבון תזמני. אז חברים, לזרקו את זה ותברחו מהאמבטיה, תחזרו אחר כך שזה חצי שזה. זה כאילו כמו רימון, לזרוק 3 שניות ולברוח. אבל לחזור שזה נמס, כי אם אתה בפרוסס של הדבר הזה בפנים, זה יכול, זה משתולל לך בתוך האמבטיה. רגע, זה סבון? זה מלאכים. אז זה... למה היא הביאה? 2, 3, סע, בן. סע... אבל למה זה מה שהיא הביאה, כאילו, באיזה קטע? תשמע, אני לא יודע, אני צריך לשאול את הבחורה הזאת. אבל אמורים להשתמש בזה בזמן ששניכם באמבטיה, אני יודע למה היא הביאה. היא עובדת בחברה מאוד מפורסמת. אז תגיד שזה מה שהיא... לא חושב שם. כן, משהו כמו ללין כזה, לדעתי. או ללין, לדעתי ללין. אז כזה, אז היא הביאה מה זה... איזה ריח כמה מחצה. זה כמו הגלגלת בלילה. בדיוק. גם הם לומדים קורס, איך לדבר בללין. שדרני גלגלת. מה בעלך שיהיה בסלסלה של הסלסלה של הלין? אתה יודע ש... ואז נכנס מישהו, אם אתה רוצה, כדור מלח שמתפוצץ בבריכה. לא, זורק לך את זה פנימה, תתמודד. כן. זה מה יכול מעניין, לזרוק את זה לתוך שלולית סתם בחורף. וואו. סתם. להציק לשלוליות. לפנק את השלולית. אתה יודע ש... אפרופו הסבון הכי כיף שהיה לי ever, כי לפעמים יש לך סבונים כאלה יקרים עם ריח טוב, שאתה לא מסתבן, והם פשוט תולה אותם לריח. זה עץ ריח של מקלחת. אתה לא מבזבז אותו על הגוף שלך. כן, לא עובד אותו על הגוף. כן, ולאט הוא מתכווץ כזה מה... לא יודע, מהחום שיש במקלחת, אבל הוא תלוי הסבון. כן. והסבון הכי טוב שקיבלתי בחיי, קליימן, היינו אצל מלך האתרוגים, לדעת... הוא במחנה יהודה עם הדרינקים. כן. אחי, זה היה מדהים, אני וספונדר, והוא הביא לי סבון אתרוגים. ויש לי אותו עד היום, וואו, אחי, אתה יודע איזה סבון, סבון עם פיתם. איזה כיף. אתה לא יודע איזה... אתה יוצא מוכן לסוכות. כן, וזה מדהים. זה ריח של אתרוג. אתה יודע איזה כיף זה? כי הוא נתן לנו, הוא פשוט, הוא שכנע אותנו, הוא עושה, שים את זה על הפנים, שים על הפנים, תחפוף, תחפוף, תגמת, תגמת, תגמת. לא, לא נראה לי זה לשימוש. אה? לא, בכלל, כל הדברים שהוא מכין שם הם מדהימים. אבל האתרוגים, אתה לא תבוא, תסתבן, אתה תגיע לשבעה עם חבר'ה ותיכנס פתאום מישהו. חבר'ה, מי? שלומית? שלומית? מי יש למרות שיש משהו מדהים ב... תשמע, אני לא... הבית שלי לא מריח הכי טוב שיש, אבל לפעמים שתפנקים אותך... אני לא מאמין לזה. שמה? שהוא לא מריח טוב. אני לא כזה, אתה יודע. נקים לך ועשים איזה מבשם ככה של הביוקר. היו לי את ה... אלה שמוצאים פעם ב8 דקות. זה שעל דעת עצמו עושה. מה, זה כן, לבד. הוא רחוק. אפשר ללכת ולכוון אותו לזה, לא? אני אעשה אותה לכי הרבה זמן. כן, כאילו, כל יומיים שעשה אחד, כאילו, וסיפרת לך שפעם... לפעמים הוא תוקף אותך באיזה שירותים ציבוריים. לא, גם באמצע הלילה, כששקט ופתאום הוא עושה, וזה אחד המביט. יותר מפחיד זה שהוא רק והוא עושה. שכאילו...
אין בפנים את המחאה. אז הוא עושה על הרקע. מה זה, פר ברמת הגולן? כמו המכונה של האנספרסו שאין במים. כן. חרחורים. היה לי איזה שכלב. אמא שלי רכשה לי כפרה עליה את הדבר הזה, שאתה שם אותו על איזה מדף, ואז נגמר המחל, והפסיק לעשות שוסק, כאילו כועס, ואז קניתי מחל חדש, שמתי בפנים, וחיכיתי שעשה את הראשון, אבל הוא לא עושה. ואני רוצה שהוא לדעת שהוא עושה את שיוצא. אז לקחתי אותו איתי, כמו תינוק, החזקתי אותו ביד, כמו מטומטם, ופתאום הוא פלט לי לתוך עין, את כל ה... ניסית להוציא לו על הגב, פסיקות על הגב, עד שיצא. כן, אז כאילו, תזהרו מזה, כי אין לו, אתה לא יודע מתי, אין את התזמון. אין כאילו... נכון. לא, אבל אתה צריך לעלות בדיוק על התזמון, מתי הוא נותן. אבל מה, אתה שב עוד עם סטופר? בטח יש לו איזה, זה, לדעת, לתזמן את עצמך, מתי בדיוק לעבור שם, מתי להיכנס וכזה. כן, אבל זה כיף ש... אבל איזה כיף זה שאתה יודע שהוא שם, שמישהו אחרי על ריח טוב בבית. מישהו ידאג לזה כבר. כן. אתה בצד אחד מפליץ, הוא בצד השני מאזן. יש כאילו... הוא אומר לך, הכל בסדר, עליי. הריח טוב יהיה, עליי. חיים בשלום. תמשיך את החיים שלך, ריח טוב יהיה פה. כן. אז אין לו שם לדבר הזה. אין לו. מתאר אוויר. לא, מתאר אוויר, זה שאתה עושה עם האצבע. לא, לדעתי... אתה מדבר על ההוא למעלה שקלוחה בלבן? שיש לו כזה עינית קטנה כזאת, עינית קטנה עגולם. מכיר את זה שהצינורית של המתאר אוויר, המתאר אוויר נגמר הנוזל, ואז הצינורית נוגעת רק בצד אחד, ואז אתה חייב לשים את מתאר אוויר בזווית, כדי שזה ייכנס... כמו בוסם, בטח. אחי, אתה מתחפש קליטה. רגע, איפה יוצא השפרץ? יש גם תמקלות וניל שאתה הופך, וזה כן. אסור לגוע ביד. נכון, אתה נהפך לסניף של הלין. כמו קלמנטינה. איך אתה סקן לדעת? רגע, איך זה עולה? איך הריח אתה הופך את המקל, את הקלר. זה שואב אותו וזה נוזל, איך זה הופך פתאום לספרי? אז אתה מבין שזה סתם, זה פשוט מקל שמוביל את הריח החוצה. אין שם שום מנגנון, זה הכי כאילו... הכי בייסיק שיש. נטען, והריח עולה. אגב, דברים שהם לא בייסיק, לא תאמין מה קרה לי. חי, מה קרה? חי. ספר לנו. חי. הטלפון שלי עדכן גרסה לבד על דעת עצמו. תגיד לי, זה חוקי? אייפון? אייפון. אתה הגדרת? לא הגדרתי כלום, נשמה. יש אוטומטיק, אחי. לא, אחי. אמר לי, קוסמו אומר לי, הוא אומר לי, אני מגדיר לך, מעדכן גרסה, אמרת לו, לא רוצה. אמר לי, טוב, מחר בארבע. אמרת לו, לא רוצה. טוב, מחר בארבע. לא רוצה. אז נמאס לו, הוא הבין את הרמז שאתה לא רוצה. אמר, אני אעשה את זה על דעת עצמי. נכון, זה לא מעצבן? כי עכשיו... זה אפילו חוצפה. אני יודע, כי קודם כל אי אפשר לחזור אחורה. זה כמו תספורת. שעלה לך בפאה קצת למעלה, אתה עבוד. צריך להתרגל לפאה למעלה. ועכשיו הכתב הוא דק. אתה יודע איזה מעצבן זה שכתב הוא דק, אני לא רואה טוב. אתה צריך להגדיל לפון של מבוגרים. סרול. אתה עוד קודם הרחקת. שהמסך שלך עם היי. סרול, בוא אל תעליב. הוא קודם עוד... לא חשוב. אתה עוד לפני עדכון גרסה הרחקת את המסך מהעיניים. נכון, אבל עכשיו... עכשיו זה כבר, מבחינתך זה כבר ברייל, אתה כבר... נמלים! ומה מעצבן בעדכון גרסה הזה? שכל מה שאתה כותב, הוא נותן לך אופציה להמשך מילה ולאימוג'י. אתה כותב ישראל, דגל. אחי, אני מכיר את המדינה, לא צריך דגל. זה באנגלית. אתה כותב אוטו מכונית. אתה כותב את המילה כותב, עושה חייד עם עט. אחי, אנחנו בטלפון, מה אתה נותן לי עט? לא, האייפון קורס את האייפון. האייפון ממש משקיע. זה לא, זה לא עושה. רגע, אתה יודע שאני כותב בך. אתה חכם, אתה גאון, אתה משלים. ואתה עושה לי אימודי של עט. תבין לבד שאני כרגע... אני כותב בך. נכון. אתה מבין? לא, האייפון מגזים. הוא משקיע מדי, כאילו, אחי, תירגע קצת, כאילו... כן, הוא כאילו... פחות מאמץ. הוא מבין כמה, הוא מבין כמה הוא משמעותי לחיים שלנו, הוא מבין כמה הוא חשוב בחיים שלנו, הוא התחיל להשתלט עלינו. למה, רגע, יש למישהו סמארטפון אחר? יש לך, מה יש לך? יש למישהו סמסונג בצד השני? אייפון. אייפון. מה קרה? איך זה ישרת? אתה צריך שזה ישרת? לא, רציתי לשאול אם גם בסמסונג, אם במערכת ההפעלה האחרת יש את ה... זה מסקרן. שם הסינים כבר לקחו ממך את כל המידע, הם לא צריכים את תוכנה, הם כבר מרגלים כפה. האייפון הוא פשוט נהיה בלתי נסבל. עזוב אותי, די. אחרי, אני גם עם האייפון 11, אתה יודע שגם אני וגם האייפון לא רואים טוב, אז כאילו, כדי שהוא יזהה את הפנים שלי, הוא מרחיק את עצמי. הוא שם משקפיים כזה. יש לי אייפון 11, תבין, אני לא רוצה להתקן אותו, אני רוצה ככה, אני רוצה אותו ככה. עם צלצולים של פעם, בלי אימוג'ים. אתה יכול את הצלצולים האלה, גם באייפון חדש פשוט, לא? עם מצלמה יותר טובה, והכל יותר טוב. אבל המסך אולי, הגודל טוב. אני קשור אליו, אחי, זה אייפון זקן, כמוני. אבל הכיסוי הוא כבר בגוון צהוב של משהו פה לא... של סופר סתם. משהו לא טוב קרה פה של... כן, כן, אפשר לכתוב על זה לדעתי, ספר שנורא. תשמע, כשמידי פעם אתה תינוק את החיתול, לך תהנה קצת, תהיה חופש. יו, אוי, שיט. ראיתי, תראה לי. הוא חזר לגרסה קודמת. וואי, וואי, אחי. אהבת לי את האוזניה. כן, לא יודע, הכל טוב. הכל טוב. טוב,
אתה רוצה את קרדיטים? יש לי איזה סיפור שקרה לי. אבל כן, הפקה ועריכה מוזיקלית, נועם כהן. על הסאונד, דניאל חיום. דיגיטל, זה מה שכתבו לי, יונתן שלב. באפס. הפקה באולפן, גיא בנצמן. וואי! ו... אתה רואה שלך סיפור. רגע, שנייה, קודם כל לפני זה, החייל החמוד הזה, איך קוראים לו? זה שתמיד אני... ליאם. תקשיב, אתה איש הכי חמוד בקום. הוא כל זמן שאני רואה אותו, הוא אוכל מעדן. כל פעם יש לו מעדן. או דנונה, או מעדן. תמיד אני רואה אותך מנשנש איזה משהו. או צלחת עם קרונפלקס וחלב. כל הזמן... זה גם דברים של ילדים כזה, זה לא מעדן זה. לא, זה משאיר אותך צעיר. זה הכי ילד בארץ. עם אננס ודניאלה וכל מיני דברים של ילדים. אני רואה אותך עם צמר גפן מתוק, הולך פה בזה. מה, מאיפה אתה מביא את זה? לא, הוא הכי חמוד, והוא אחראי פה על השקף. שקף. אה, כן? אתה כאילו... אתה אחראי את השקף פה? תקשיב, אני באמת, כל חוויית המשתמש, מה שנקרא, אני יוצא מהשירותים שלתי על חטוב, היה בסדר, כל טוב, הוא תמיד דואג שיש עבירה טובה. כמו זה שעושה את הריח, תמיד הוא דואג. בדיוק, לא, ליאם בשטח, הכל בסדר. בבינה של גלגלצ, הוא דואג. של גלגלצ. דנונה מישהו? מילקי מישהו? הוא איש המעדנים. איש המעדן. מעדן של בן אדם. אוהב אותך, אחי. אוהב אותך. תחגוג. שמע, קודם כל, מה היה? הסופה שזה היה אחד הרגעים? היית בבית פה. הימים האלה, השלושה ימים האחרונים, ארבעה כבר, היום זה יום הרביעי. כן. נכון. זה ימים אחרים קצת. ימים אחרים לגמרי. ימים אחרים, ממה שאנחנו פה... שפתאום החדשות טובות? פתאום אתה רואה חיוכים ודמעות שלו, שזה כאילו משחררים. הנה, עכשיו עוד פעם, היום 11 חזרו. נכון. ובדרך ל... כן, כרגע עוד. שישה תאילנים גם צריך להגיד. תאילנים זה כמו לחם שום כזה, שהם כאילו מפנקים אותנו, זה מרגיש כזה. נכון שעל הדרך הם גם נותנים, מפנקים, הם לא... זה גם לא קשור אליך, יאללה, כך. זה פיצוי על הפעם הקודמת. אני לא מעוניין. כמו גבינה, יאללה, קיבלת, לא, אז זה עלינו. זה כאילו הפיצויים של הפעם הקודמת. מה שתתנו, אני אומר תודה. גם, הכל טוב, אני אסתדר. לפעמים הביאו לך פחות. במשלוח בפעם הקודמת, יש לך נקודות זכות בוולט. אתם הביאו שלושה, אז כאילו פיצו בפיליפינים גם. אתה יודע, כאילו מביאים שלושה ועוד שניים. אבל זה משמח שהם חוזרים. בטח, בטח. אני אהבתי את זה שחזרה עדינה. עדינה, החטופה המבוגרת הזו, אסור להגיד מבוגרת, כאילו הבוגרת. ואז, אתה יודע, הרי זה כל כך טמטום. ראית שהעיפה לו את היד לחמאסניק? הכי אמיתית שיש, הרי אומרים להם, מכיר שאומרים לחמאסניק, הם מנפנפים, מה אתם, טלטאביז? מה זה הטמטום הזה? ביי ביי, ביי ביי, יאללה כבר, יאללה, בואי, אני לא יכול לקלל אחרי, אבל כאילו, אתה מבין שהיא הייתה הכי אמיתית. שלא יתבעו אותך, חמאס דיבה. לא לעניין, לא מכובד לקלל, אתה יודע, לא טלטאביז. ביי ביי לך, עד כאן, זה מספיק. אני נינג'ה, תסתכל על התחפושת, אני נרטל את טאביז, אני נינג'ה. לגמרי חופש. אז היה כאילו את זה, וזה היה מאוד מרגש, כל שהם חוזרים, והדבר, אחד הדברים הכי מרגשים, בסופה של זה, שחן אביגדורי, שהוא חבר שלנו. כן, הוא חבר שלנו, וזה היה... אשתו והבת שלו חזרו. עכשיו, היה את הקטע שהוא יצא לפגוש אותן, וזה קודם כל, זה היה כיף, כי הוא איש מצחיק. הוא כתב איתי גם את המועדון וגם את הפרעת קשב, ואז אתה רואה מה זה איש מצחיק. קודם כל, אתה רואה איזה כיף זה שאיש מצחיק, הוא תמיד מצחיק. אתה יודע, הוא כאילו עומד מחוץ לבית שלו, והוא אומר, הוא מתרעם, והוא אומר, מוסקו ביטוק, אני עושה את הסינק שרצית, ואחרי, אני יושב בבית ואני צוחק. הוא גם מביא טלוויזיה. כן, אני צוחק, ואני בוכה ממנו, ואז דנה וייס אומרת, כן, הוא גם אמר לי לשים את התמונה היפה של אשתו, למה אם לא אשתו תהרוג אותו, ואני צוחק. שזר שם פאנצ'ים בכל הדבר הזה. אני צוחק ובוכה, וזה היה רגעים של אושר, אבל מה זה קטנים? ואני רוצה להקדיש לו את השיר הזה, כי... אתה יודע, אושר הוא בא בתקופות האלה במנות קטנות, אז כאילו אני רוצה שאושר ייקח אותנו כל פעם, כל לילה, שיהיה לנו אושר כל לילה, עוד קצת ועוד קצת. עד שנחזור לעצמנו, אני מקווה. אביגדור, אהוב אותך, אח שלי. אהבה גדולה, אחי. אמן, אמן. אתם מכירים את השיר אני סולחת של ג'וזי קאץ? אני סולחת עכשיו. זה קצת, זה גם הלכם. זה שיר מדהים של כנסיית השכל. כן. איך אני אוהב את יורם חזן והכובע שלו. אתה יודע שהיה שלב שהם היו נראים כולם אותו דבר, חמשתם שכפלו אותם, הם נראים אותו בן אדם, אתה אומר, מה קורה שם? זה כאילו הסולן אומר, תקשיבו, כולם נראים כמוני וזהו, אין מה לעשות. אני החלטתי. אני יכול להצטפר בשום פנים. אולי זה הסוד ללהקה מצליחה, אני לא יודע. כן, יכול להיות. לא, למרות שגם בון ג'ובי, אתה יודע שבון ג'ובי, הלהקה בון ג'ובי, זה כאילו השם שלו, אבל זה... בטח, ג'ון בון ג'ובי. זה להקה ג'ון בון ג'ובי. הלהקה היא בון ג'ובי. השם שלו זה ג'ון בון ג'ובי. אבל זה לא קצת שיגון גדלות, כאילו קצת... הישיבת קריאטיב של איך נקרא להקה, כשמשהו אומר, חבר'ה, יש לי רעיון.
אבל זאת להקה, זאת להקה שיש לך. איך אתם עם בון ג'ובי? ולא נעים לכולם שם, איזה נחמד, למרות ששמע, ג'ון, ג'ון בון ג'ובי, שמע. יש פה משהו שהוא קצת... שמע, אתה הכי חתיך. כן, סבבה, ואתה הבאת את החידוך על הפצעים. אתה אספת אותנו, ואתה הבאת, אבל בוא תפעה. יכול להיות שגם הוא לא אסף, יכול להיות שכן, הם התחילו בלעדיו, הוא הגיע והשתלט שם על הכל. זה קצת מוזר. תחשוב שלהקת משינה קראו לו יובל בנאי. איזה מוזר זה. לא, זה מוזר. הבנאים. לפחות אליש הבנאי וארבעים השודדים, לפחות יש שם איזה משהו. נכון, הוא לא לקח את זה רק על עצמו. אבל אליש הבנאי הוא לא להקה, הוא זמר, נכון? הוא לא מגדיר עצמו. לא, אין שם ארבעים נגנים, בוא, זה לא שם הצבא האדום. בוא נגיד, זה לא התקציבי, זה לא מה שנכנס בלוונטין. עם העמוד, כן. אבל אלי, השבוע הלכתי, שבוע שעבר כמובן, כי השבוע רק התחיל, הלכתי לבקר חיילים בבית חולים. זה היה... זה היה מדהים, אתה יודע, אתה מגיע, יש משהו שאתה בא לבקר, אתה מגיע תמיד לחייל ספציפי, שאומרים לך, הוא רוצה לראות אותך, קצין במודיעין כזה, עכשיו אני, אתה יודע, שאתה מגיע, זה באמצע היום. אתה יודע, אתה אומר לה, טוב, לאשת קשר אני בדרך, נשמה, ואני אגיד לך שאני מגיע. ואז הגעתי ורואה בדיוק על הפיזיותרפיה שלו. אז אתה יודע, שאתה לא, בן אדם היה חיכה לראות אותך, אז אתה מגיע בפיזיותרפיה, אין מה לעשות. נכנס לחדר, ומצאתי את עצמי, שם לו כל מיני שירים מצחיקים תוך כדי הפיזיותרפיה, כי אסור לך לדבר. אז אני שם לו פתאום, לא יודע, את פיים, I'm gonna leave. אוי, מה ירח, לא מצליח, זה אתה נותן לו את פיים. אין, אחי, אבל שמתי לו, הוא היה סק הזה סטפר, שמתי לו את רוקי, ואת טן, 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 טן. זה היה כיף גדול. אמא שלו שם הייתה כיף, וזה הגיעו חברים שלו מהעבודה, והבוס שלו, ואז ראיתי שהבוס נכנס, הוא שיחק אותה, כאילו עדיין, כאילו שהוא לא יחזיר אותו, שהוא עדיין לא מרגיש טוב, ויודע, כאילו פתאום, אוי, כן, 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 מגבת, עושה כזה תפיחות על ה... ואז הלכתי לעוד חדר, והיה שם חייל נוסף שנפצע ביד, ביד וברגל, ואז אמא שלו כזאת קורת, אמא של אני ואמא עובדות יחד כזאת, ואז... אמא דודה. כן, ואז היא אומרת, ברגל הוא לא עובד על השיקום, אבל ביד הוא כל היום מנסה לחזור לסגירה. כולם יודעים למה אתה עובד עם הכדור סטרס. איזה אמא מצחיקה. זה מהאימהות שפותחות את הדלת בלי דפוק. כזאת אימא. כולם יודעים למה אתה עובד. היא יודעת. עובד רק על היד, רק על היד. כל היום, מה, תקשיבי, הרגע אותי. אז אתה יודע, כולם יודעים שעכשיו הילד מעונן, כאילו הוא רוצה לחזור לעונן. תפשוט גם הודעת ברדיו. כן, אבל לא, לא אמרתי את השם. לא חשוב שם. תגיד את השם של האימא. אני ועובדות יחד. כן. תקשיבי, היא צחיקה אותי. כי אני קולט מה קורה בבית חולים. האימהות שם הם ליד המיטה של הילד כל כך הרבה שעות, וזה כל כך כבר כולם צחוקים, ורק רוצים שיהיה מצחיק, ורק רוצים לשבור את זה, ועובדה שהיא גם באתי, וההורים גם רוצים הרבה פעמים להצחיק אותך, כסטנדאפיסט, הם נהנות מזה, והם מגלות לך סודות על החייל, והם מסתלבטות עליו, ושיהיה כיף. ואז נכנסתי לעוד חדר, חייל מגבעתי מדהים, שאיבד את החברים שלו לצערנו, ואז הוא מספר לי על איך זה להיות בתוך עזה, ואחי, אתה יודע, זה כל כך ריגשתי, כי אני שאלתי שאלות כאלה תמימות, אמרתי לו, תגיד לי, מתי ישנים? ואז הוא אומר לי, מה זה מתי אתה ישן? אני אומר, לא, זה סקש? אין סקש. אתה ברגע ששקט, אתה נרדם בישיבה ואתה מתעורר. אומר לו, מה, ואתה לא עייף? בעמדה. או בבית נטוש, או בבית, זאת אומרת, שצהל זיקה והשתלט עליו, בתוך הבית. בישיבה. כן. או בעמדה, סבבה, אומר לך בן אדם שהיה קבאי בחיל האוויר. אומר לך בן אדם שישן שם. אתה היית קרבי, אני לא. אומר לך בן אדם שהיה קבאי בחיל האוויר. לא שם, במקום אחר. מה, אין לכם מצעים? מה, אין לכם מצעים? תבין, הוא בא, גומי של הסדין כל הזמן יוצא לי באמצע הלילה. כזה תמים, אתה יודע, לא תמים, כזה חייל פשוט. ואז הוא מספר לי נלחמים, ואני קולט. הוא מספר, אני אומר לו, ואתה לא עייף? אומר, אתה לא עייף שאתה נלחם. אתה כל הזמן באדרנלין, ואומר לי, אתה יורד טיל, ועוד כזה, וטיל, ועוד, והוא רובי 0-10, ואני כאילו כולי מתרגש מהסיפורים שלו, ואני אומר, יו, אני מבין שחוויתי צבא אחר, הצבא שלי מתקשר ל... יו, איך בא לי, אין לי עצבים לשמור, איך אני עייף? יו, כל מה שראיתי חקי, הייתי נרדם, מזה שאני צריך עכשיו לעלות לשמור. ואני אומר, איזה בסה שפספסתי את הצבא הזה, כי כזכר, כגבר, זה הדבר הכי מדהים שיש, בונה. הרי אני זוכר באותו עת קטן, איזה בחיר עכשיו, לא יודע, מדורה, לג בעומר, חבר'ה, יאללה בלגן. וזה היה מאוד, מאוד ריגש אותי, אבל אתה לא יכול להתבאס מזה, אתה צריך פשוט להגיד לך שמה שאתה עשית בצבא שלך, גרם לו, ולמי שכן נלחם, להיות יותר טוב.
בגלל מה שאתה עשית, אתה מבין? כן, אבל כל הזמן אתה אומר, ודאי שכל בורג, אני עשיתי רבות, אני יכול לדברים שאני לא יכול לספר עליהם. אולי עדיף שלא תספר, כי אני יודע מה עשית ועדיף שלא תספר. אל תוריד את המורל פה לצבא. רגע, השתלשלת על עמוד? השתלשלת על עמוד? לא, אין שם עמודים אחי, אבל... לא, זהו עשה באפטרים, שהוא יצא לתל אביב. אבל זה היה מדהים, הגיבורים שלנו, הסיפורים של הגיבורים לא נגמרים. לא נגמרים, יש... אין סוף סיפורים, עכשיו עוד כמה סיפורים עוד לא שמענו. כן, אני פתאום קולט שאילנה דיין, לפני מה שהיה בשביל לאוקטובר, לצערנו, התחילו לגמר לה סיפורים, כל הפרקים שלה היו כזה, שלחנו עוד הפעם יצא אנגל, הוא הלך לכל מיני, ריבים לא שלנו, ופתאום היא חוזרת, אחי, איזה סיפורים, היא התצפיתנית, חוגגת את החיים, הכל טרי, סיפורים טריים. הכל על הפלנצ'ה, יש מלא תוכן, אחי. מה, מי? 8200 תצפיתניות? מה בא לך? מה בא לך? אחי, יושבת שם. איתה אנגל, אחי, חשב שהוא נרגע קצת מהפעילות, שחת אותו לגיהנום, שחת אותו למקומות כאילו לא סבירים. לא, זה היה סיפור. עכשיו, וואו, היה זה. אבל איתה אנגל... עוד שהוא אוהב את זה. הוא מת על זה, הוא מת על זה. הוא לא צריך לעבור את הגבול, הוא פשוט עם הצוואר. רק מניח אותו בבהירות. כזה. כפרה מג'רפים. והוא מביא סיפורים. יש לו צוואר אקורדיון כזה. כמו, מה, זוכר את הקפיץ הזה? כן, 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 שיורד בדרגות. אתה זוכר את זה? כן, כן. שבאיזשהו שלב באמצע, הוא היה מקבל פליפה כזה, והיה נתקע הקפיץ. לא יורד. כן. ואז הוא יורד רק במעלית, איתך. הוא אומר לך, אחי, אין לי כוח. כן, אתה הולך איתו ביד. אני רוצה לראות קפיץ שעולה מדרגות. זה נראה. זה, בוא נראה אותך את זה עושה. זה פיתוח שצריך לעבוד. של אילון מאסק. בוא נה, הסתובב בארץ. עכשיו הוא מסתובב, איזה גאווה שיש לו מלא טסלות. זה שלי, זה שלי, זה כל מלא טסלות כזה עוברות. אחי, הבן אדם. גאווה, אחי. באים כזה. אחי, זה כמו שאתה תסתובב ברחוב, תראה פאנצ'ים שלך, אחי, זורקים בכל מיני פינות. חונים, חונים. אחי, אתה רואה, זה שלי הפאנצ'ים. זה החתול, החתול פאנצ'ים לי החתול. גם קונה אותה עושה לך משהו לסבתא. כן, אתה מבין. אני מקווה שהוא יעביר מסר. אני מקווה שהוא יבין כבר פחות או יותר, או חד משמעית, מה הצד הנכון. ומה הצד הטוב, כי הוא קצת... הוא צריך להביא אותו, אבל קצת יותר מוקדם, כי נראה לי, אתה יודע... אז ההשפעה, אתה אומר כבר, הנזק נעשה כבר, אתה אומר. אין כזה דבר, אחי, אני פשוט צריך להמשיך להילחם בזה, נגיד כמו הטמטום הזה של ראש ממשלת אירלנד, האידיוט הזה, שאמר, אמילי הלכה לאיבוד. אין מצב שהוא, אין מצב שהוא, היא פשוט, היא עשה פשוט מהקיבוץ של הרי, והיא הלכה פשוט שמאלה לעזה, ראתה פיר, בטעות, ונכנסה על דעת עצמה, לפיר. ונשארה שם 50 ימים. כן, גם היום רגוע, היה פשוט פריצות, כי היום רגוע בעזה. כן, חלי עבוד, זה כיפה אדומה, אחי. זה כזה עצוב, אחי, שהאנשים עדיין חיים ב... לא, לא, זה טמטום נטו. אחי, בתור אחד שהלך לאיבוד, אני יודע, איזה מפחיד זה. לא הולכים לאיבוד לעזה. אני בתור אחד הלכתי לאיבוד פעם בים, בים, דודה שלי זהבה לקחה אותי לים, דודה שלי זהבה הייתה שותה כזה בירות ואוכלת פיסטוקים. ולא פלא שאיבדה אותך בים. כן, יש להם חברים שלה כנראה, וזה הלכתי לאיבוד, אני הלכתי לאיבוד, כאילו אני הלכתי, היא אמרה, הוא הלך לאיבוד. איבדה, את איבדת את הילד, גברת. את הלכתי עם חברים שלה. תפסיק עם הבירות הזה, שותה פה. עדיין עם התחושה. ואז אני זוכר שהמציל, מי שאיבד ילד, ואני זוכר שאני בוכה לידו, והמציל, מי שאיבד, והתחיל ילד עם נזלת, כאילו הייתי ילד, אני זוכר ש... וזה היה אולי, אתה יודע, בתור ילד, כל 10 דקות זה נצח. כן. ואז אני זוכר ש... אתה גם חושב לעצמך, זה נגמר. כן, אני פה עובר לגור פה מוגלי, מוגלי של המצילים. אני לבד בעולם. מוגלי של המצילים, עובר לגור פה, אמא שלי תהיה חסקה, וכאילו זה החיים שלי. ואני זוכר שיש לי, ילד קטן, שדודה אחרת באה לחלץ אותי, דודה אורית, שאז באותה תקופה היא הייתה יותר אחראית. אמא שלי יש לה איזה 6 אחיות. אוקיי. ודודו, ואח. ואז אני זוכר שאורית רצה כזה מרחוק כמו משמר המפרץ, רק בלי... לא חשוב, כן. בלי הביקיני ובלי... טוב שהיה שם בגדי מקסי, אתה אומר. היא פשוט רצה, היא כנראה, לא יודע, עם מנה סביך והחציל כזה על הפיטה, החזיר. במקום עם המצוף האדום הזה של פמלה אנדרסון, היא רצה עם סביך. עם סביך. סביך וואץ'. הילד לא אכל 10 דקות. ואני זוכר ש... הצילה אותך, דודה. הצילה אותי. דודה אורית הצילה אותי. וזהבה, לדעתי, צריכה מפוטרת בו ברגע. אתה לא יכול לפטר דודה מעצם היותה דודה. לא, אמא שלך צריכה לזמן אותה לשימוע. לדעתי היא הייתה בשימוע, והיא לא הקשיבה כי הייתה הבירות שם והפיסטוקים. כנראה שגם אמא שלך לא הייתה לגמרי... אגב, שמת לב שפיסטוק, שאתה מנסה... יש הפיסטוקים, שנייה, אני יודע איזה נועם חמוד, שנייה. אני יודע שצריך לדבר עם מישהו. שמת לב שיש לך פיסטוקים בקערה, אתה מוציא אחד שהוא פתוח, פותח אותו. אלה שסגורים, אתה לא נלחם עליהם, אתה מחזיר אותם לפיסטוקים, שיהיה להם לחץ חברתי. אתה אומר, משהו יקרה, משהו יקרה לו. אולי זה הזמן שלו להיפתח. שאר הפיסטוקים ידברו איתו, ישכנעו אותו שעדיף
להיות פתוח. לחץ פסיכולוגי. לחץ פסיכולוגי. לחץ חברתי. לחץ חברתי. כן, יש לנו מישהו על הקו, נכון? לא, אנחנו רוצים קודם כל לשים שיר שלו, חייב. אבל היה שווה לחכות בשביל הדיאלוג על הפיסטוקים. אחי, אני יכול לדבר עכשיו את פקאנים. אחי, מכיר פקאנים, יש לך צמדים, יש לך זוגות בפקאנים, ואז אתה נשאר עם פקאן אחד שניצח את כולם, הפקאן אלפא. בטח. ואז אתה עולה על השולחן ככה, מכיר? בטח. אתה נותן כל מיני כאלה. עם הקריות של כף היד. מכיר את זה שלחצת חזק, והוא נכנס לתוך היד כמו בקבוק שבור. כן. מתלבש לך פנימה. צריך לתת ברגש, אתה מבין? לא מדי. מדי. מכיר, הכי גרוע, שמת אותו על הרצפה, אמרת, אני אתן עליו קטנה עם הרגל, נתת חזק מדי, ואז יש לך איזה דקה שאתה אוכל מהסוליה, פקן. מחלץ שעריות פקן מסוליה. למה הרמתי את הנעל? אנחנו ברדיו. לא צריך להוריד נעליים פה. כן, בכל מקרה. אני צריך, בכל מקרה. הקדשה. אגב, בקשיו, תגידו גם לכם שזה, שיש לך קשיו ואתה לוקח ביס ובוואקום, תופס אותו לתוך הלשון, ככה. ספשייל פיצוחי חמה מה עשית לנו. כן, יש לך קשיו ואתה נותן ביס, אתה שואב אותו, לא מדביק אותו לשפה, ככה, כמו שאין? לא, לא עובד ככה, אני פשוט אוכל אותו. אני חושב שזה רק אני. תגיד לי, בוטנים. אגב, לא, עם קליפה או בלי קליפה, אבל. הבוטנים עם הקליפה, איזה התעסקות זאת? לא, קל אבל לקלף. לא, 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 אני מדבר איתך שהוא בתוך השמינייה, שהוא בתוך השמונה, שהוא בתוך הסקש. שהוא... אתה יודע ש... כאלה בוטנים. שהוא בפנים, בפנים, שהוא שלו את כל הגולם מסביב. כן. אני פחות עובד עם כאלה. אבל איזה חוויה הזאת, שאתה מקלף, אתה מוציא. יש פה עבודה, כן. יש פה עבודה, אחי, בפנים, שמונה. אתה עושה שם פינוי בינוי, מסודר וכזה. כן, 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 אחי, איזה כיף זה. יש מסעדה לדעתי בחיפה. סטקיית הבוקרים. כן, שהכל אתה דורך. שזורקים על הרצפה גם את הקליפות של הבוטנים, זה הקטע של המקום. אני לא יודע אם המקום הזה עוד קיים, אגב. כן, מעניין, אה? אבל הקטע היה שזורקים את הקליפות על הפרקט, על הזה, בקטע הפגנתי, כזה, כן. שמותר, שזה הקטע של המקום. ויש מנקים במקום או שזה... בסוף היום מגיע מישהו עם התתי רחוב. מישהו מגיע לכינה לעולם. למה אני לא עובד בשיפודי התקווה? אתה עובד עם דוד מנחם. אני ומנחם. טוב, אנחנו צריכים לדבר עם מישהו. להקדיש לו את השיר. להקדיש, סליחה. אתה כבר בפיצוחים, בקליית חממה פה. תגיד לי, גרעיני אבטיח. לא, גרעיני אבטיח, אבל זה לא, זה לא, זה לא. זה לא, לא, זה לא, זה פשוט לא. זה פיצוח שאי אפשר לעבוד איתו. נכון, אין רווח, אין רווח. ההשקעה לא שווה, אני יודע. לא, לא שווה את ההשקעה. אבל זה קליימן. לא, מה? לא, אני פשוט הולך להקדיש את השיר. אז בלי גרעיני אבטיח. בלי גרעינים. צריך לבטל את הפיצוח הזה. לבטל את הפיצוח. ניב כליל החורש. כן. זה בחורצ'יק נחמד, שגם הוא תייג אותנו באינסטגרם, ואמר שאנחנו נדבר איתו בלילה. בוא נשמע את השיר שלו, אח שלי. יאללה. ואחרי זה נדבר איתו. אז מה עוד תבקשי? כן. כן. חיילי חטיבת אלכסנדרוני. לא. אפרת! יום. שירים כתבו עלייך אלפי דורות געגועים גלות של שנים ועדיין עיניים צופות אלייך נוסעים ואולי את עוד זוכרת את הטוב, את הקשיים, קרבות ארוכים מנעורייך ניסים בתוך הסדקים תראי אותי, אני כאן איתך מוסרת נפשי, הלב שלי חי עדיין מחייכת מסתכלים עלייך כל העולם את יחידה ומיוחדת יש בך הכל ויש בך סתם תראי אותי אני כאן איתך מוסרת נפשי Hallelujah
זה עם החיילים של חטיבת אלכסנדרון. אה, צריך להסביר, נכון. אני מבין. ניב, מה? ניב, מה העניינים, אח שלי? הם שרים, שרים. כן, כן. הלאה, מה קורה? אח שלי וגם לילי. היי, שלום לך. שלום וברכה. שלום, שלום. שלום וברכה. תגיד לי, נשמה, זה היה כל החבר'ה מהפלוגה שלך, נכון? אלה שעשו קולות רקע. בדוק, אחי. כל הגולנצ'יקים מהפלוגה. אבל זאת אומרת, לא זמרים. זה כאילו חיילים, חיילים. איזה זמרים, אתה יודע כמה חברות הייתי צריך לעשות איתם. זה, אז זה. אחי, זה גם גולנצ'יקים, זה לא הנחל, אתה יודע, זה לא... החימום קולי שלהם, אני יושב, איי, לדירה, דדה. זה החימום הקולי. כן, כזה, אתה יודע. וואי, זה היה שיר מדהים, יקירי. קצת תפילה כזה, כאילו, נכון, מרגיש כזה תפילה היה שיר. שיר, שיר תפילה זה היה. יאללה, אם זה לוקח אתכם לשם, מדהים. יאללה, אני לא תכננתי דווקא. מה שאתה רוצה, דבר אליי. זה היה שיר כדורגל בכלל, אם אתה רוצה תפילה, אז תפילה. אני מבין שהשירים שלך היו בדרך כלל, לזה שיר ראשון שאתה כותב עם טקסט, בדרך כלל אתה עושה קטעים אינסטרומנטליים? לא שיר ראשון שאני כותב, שיר ראשון שאני יוצא איתו החוצה בפלטפורמה של רשות הציבור. אבל אני כותב מלא כבר, מלא זמן, אבל תמיד זה שירי מגירה כאלה. למגירה זה לא נחשב נשמה, זה רק אתה והגרב. כן. אתה מבין אחרי? נכון, אבל אני יותר עושה מוזיקה תולה עם החליל צד, אני בקרוב יותר נגן חליל צד. אתה עם חליל צד עכשיו עליך? איזה כיף זה חליל צד. החליל צד עליך? כל שיר שיש בו חליל צד, הוא שיר ישר טוב. גם חליל צד זה גם נשק, בטח. אז תן לנו משהו. חליל, חליל צד. אבל אל תתבלבל רק שלא יהיו טעויות. אחי, אם היית יודע מה הטמפרטורה פה, לא היית מבקש ממני את זה. החליל כפור. החליל כפו בטח מהפלדה. אה, החליל ברגע שהוא כפו, אז הוא יוצא מ... הוא גם ידבק לו לפה. לשפתיים, אתה אומר. לא, הוא בסדר גמור. אתה יודע, החליל יהיה בסדר, השאלה מה יהיה לנגן, אבל... עד כדי כך, לא ידעתי. אז רגע, נגיד אם עכשיו אתה צריך לנגן בכוח, אז אתה עושה... אתה מחמם כאילו את השפתיים של החליל? כן, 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 בטח. תראה, אני יש לי טראומה בתור ילד שניגל בחליל, בבית ספר, בשיעור מוסיקה. חלילית. חלילית. כן, כן. היה משולש, היה תוף מרים, והיה חליל חלילית כזה, שהוא היה כל הכיתה נגנה עליו, ורק כשפתחת אותו באמצע, היית מגלה שם רוק של של תות הנחמון. זה היה כאילו... הפרשות של כל כיתה ג' ג' אחת. זה היה נוראי בעיניי חליל. זה מאוד אינטימי. זה כאילו לא... חליל לא מעבירים... לא מעבירים מפה לפה. לא, לא. גם אני עדיין זה כלי שהוא הרבה יותר חשוף לי. למרות שהוא יותר המקצוע שלי, הוא הרבה יותר חשוף לי מאשר גיטרה או פסנתר. ואתה מנגן על כל הכלים. אתה יודע, חליל צד העיקרי, מנגן עם קצת פסנתר, גיטרה ועוד כמה מהצד, אבל לא... אתה מנגן על החליל הזה שהוא כאילו שזה במבו כזה, שזה אילתור כזה? בנסורי כמובן, מנגן גם קצת. חמוד. אתה יודע שאני יכול לקחת עלי ירוק ואת צפצפה ולעשות ממנו עכשיו... אתה מכיר את זה? מהגיבול, בזה אני אלוף, עלי אחי, וואו, אחי אני אלוף בזה, אבל בלי אקורדים, רק להציק למי שלידך, רק לתת את הסאונד להציק. תגיד לי, ואני מבין אחי שאתה עושה דבר מרגש, כל בוקר אתה רוקד טרנס לזכרם של הנרצחים במסיבה. כן, בהתחלה כמעט שלחו לי קבן, אבל אחר כך בסוף הקבן רקד איתי. בטח, כל בוקר, אני משתדל כל בוקר לפתוח באיזה... טראמפ של איזה חצי שעה, פורק ריקודים פה במילואים. במילואים. רגע, לבד או שמצטרפים אנשים, או שזה כאילו, שמסתכלים עליך מהצד ואומרים, טוב, הוא כנראה... לפעמים בן אדם מצטרף, אני מביא לו איזה אוזניה, זה עם אוזניות. איזה מעבר מחליל צד לטראנס. כן. עכשיו מה, כמה זה רחוק אחד מהשני. בטח. קרוב גם, לא, יש קרבה דווקא. כן, אפשר לשלב. ג'אנרים מסוימים, בטח. וואלה. אני מאמין שאם אתה יש הרבה טרנסים, כאילו ביטים כאלה, שירים של טרנס שאתה שומע ברקע, פתאום את החליל, וזה פותח את השיר ל... זה קונטרה מעניינת, בטח. כן, אחי. תראה, בתור אחד שהיה במסיבה כזאת, הייתי בגגארין, וכשאתה בהשפעה של חומרים מסוימים, אתה שומע חליל צד גם בלי שום קשר לשיר. אתה, מה זה, אתה מדמיין שאתה חליל צד. אתה באיזשהו שלב. וחבר שלך קרן יער. אתה מבין, בכלל אתה חבר שלך עכשיו הוא קרן יער. וזה הכל בסדר. באיזשהו שלב אתה נהיה דיג'. אתה כאילו... מדהים, יקירי. טוב, אני מבין שאשתך... מה בא, כן, מה בבית? אשתי בבית, אתה אומר, אשתך בבית. אשתי בבית עם שתי בנות לתוקות. עם אלמה וליבי. וכן, מחזיקה יפה את הסיטואציה סך הכל, אין מה להגיד. אתה רוצה למסור להם משהו? שומעות אותך עכשיו. מה למסור לה? זה כבר שלך, אנחנו לא נמסור על מה שאנחנו... אז אני אמסור מה שאני אוהב אותה, וכל הכבוד לה, ומעריך ומעריץ,
איזה כיף. מדהים. יקירי, השיר מדהים, כפרה עליך, ותמשיך לעשות מוסיקה. תודה לכם, תמסור את זה גם לחברים. וראיתי אותך גם באינסטגרם היום, וזה, אתה הטיפוס הכי חתיך על. איזה טיפוס אתה. אתה נראה כאילו הלך לך לאיבוד עדך כבשים. אח שלי וגם לילי! שלא יחשבו שם שאתה איזה רועה צאן שם בעזה. רצות אליו כבשים. לא, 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 אני לא אתכן, אני לא אתכן. מסתער עם החליל, תוך כדי הטרנס. טוב, ביי, כפרה. ניב, כלי לחורש, תודה, שיהיה לך הלילה טוב. יאללה, אני מחכה שנעשה ביצוע ביחד עם העלה, כן? אמן, הלוואי. יאללה. יש לו גם שם טוב, יש לו שם של סופר טבעוני בתל אביב. ניב, כלי לחורש. מותג. שלום, אני רוצה בבקשה לדעת אם התמר הזה חווה סבל בחייו או לא. כי אם זה תמר שלו... למה ככה, אחי? לא! אתה עדיין על הקו! חשבו שניתחת ואפשר לטנף. לא, אמרתי שהכל בסדר. השם, אני ראשון פירמידת המזון, סליחה. אוהבים כפרה להתראות. יאללה, ביי, תודה. לא התכוונתי שהוא, התכוונתי שהסופר... כן, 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 אני יורד על הסופר, לא על השם של ניב כלי לחורש. הלכתי לאיזו מחנות כזאת קטנה שהיא רוקחת את כל הדברים בעצמה, ואמרת שאני צריך ויטמינים, של... כי אני לא בולע ויטמינים, קליימן. אנחנו יודעים שאתה כל כך מלא בכדורים. כן, מפוצץ בויטמינים אתה. אני לא סתם נראה ככה, אחי. אנחנו צריכים לגשת לפינת ההיפופ, כי אנחנו נקראת סגירה. אה, ודאי, נכון, נכון. אז רק אני אספר אחרי זה על האחר. אספר אחרי זה, אנחנו נעשה... שביקשתי מן הצנטרום פלוס. אין את זה ביותר חותך ובוטה. ביקשתי מן הצנטרום פלוס ו... בבקשה, ובסוף... לא, אנחנו צריכים... היא חלתה לי קוצ'יברי, אבל בואו נשמע. סול, סול. על פינת ההפ-הפ. טוב, פינת ההפ-הפ. נשים שיר של מאור, ראפר מחולון, הפקה של אורי שוחט. יאו, מת על אורי שוחט. זה נקרא דדה. דדה. אפרט! באיחור, ההצעה הזאת. פה, פה. לא נורא, פעם הבאה אחרי. אני אוהב את זה. דבר ראשון תתה תשמור עליי על הדרך גם תזרוק טיפה אור עליי כי כשחשוך לא זוכר מה חשוב זה בכלל לא פשוט זה גורם לי לכתוב עלייך אבל זה בשביל חולון וטולו בישו בדרך לשבור כי אמרו לו דוד אל עזר למטולות מוקדש לכל אלה שתמיד אמרו לו הייתי ילד קטן בסדה ורפ אליי כמו מצדה ברגע שיש ביט אני תמיד מתאבד כבר לא מקשיב לעצתם כמו פרי אסור מעצדה אם אתה בקה נכון תמיד מתערבב שוחט הרים לבולה כמו השוקולד שחר אני רק עולה ומרביץ תורה מכיתה בית מסביב זה רק טיפים הרפ מסוכן זה עושה אותך טריפי אז רי רוצה את הכל ומהר זה גורם לי לאבד שליטה שביר כמו קרמיקה כתוצאה מכך לב שליקה מנסים ללמד אותי שנים אבל הבנתי כבר שאין שיטה כבר בדרך אם אני לא חוזר מסרו לדד הנשיקה עושה את הכל ומהר זה גורם לי לאבד שליטה שביר כמו קרמיקה כתוצאה מכך לב שליקה מנסים ללמד אותי שנים אבל הבנתי כבר שאין שיטה כבר בדרך אם אני לא חוזר מסרו לדד הנשיקה לך תיקח רפ על דף כמו מתמטיקה ברכות לכל מי שקראתי גר אני שומע שאתה מנסה לגנוב אז אל תיגע BMW בכיכר אתה רץ כמו ילד שרואה תיקן השיר הזה מוקדש לכל אורסי המסיבה ניסו לשים אותי על שיט של פסטיגל שנים על גבי שנים אני לא הייתי אני זה חישל אותי אבל הפך אותי לעצבני לפני שנה היה מוביל צבא של עצלנים עכשיו אני פה ונשאר כי צריך אותי השאוט אאוט לכל הבני דודים החמודים שמנסים להזרים אותי על קריפטו תן לי ביט שוואמה כל החמוצים נפצים לפנים זה השיט זה מספיק טוב אני הולך על זה ברבק לא תמיד עונה לאבא אני מבין לפעמים זה מכיסטו מרגיש משבצת במונופול הם בונים עליי כל היום זה מלחיץ ומפחיד על ההיסטו רוצה את הכל ומהר זה גורם לי לאבד שליטה שביר כמו קרמיקה כתוצאה מכך לב שליקה מנסים ללמד אותי שנים אבל הבנתי כבר שאין שיטה כבר בדרך אם אני לא חוזר מסרו לדד הנשיקה רוצה את הכל ומהר זה גורם לי לאבד שליטה שביר כמו אז זה מאור עם דדה שיר טוב, אחי. פקה של שוחט. מאוד, זה שיר טוב מאוד. יש לו אלבום שנקרא ביז'ו למאור, לכו תשמעו אותו, אלבום מעולה. ביז'ו למאור? זה אלבום, נקרא ביז'ו. מדהים. כפרה. כן, אז זה שיר טוב, אחי. יפה מאוד. ויש לנו גם שיחה עכשיו, נכון? די, יש לנו שיחה עם איילת. איילת אופיר, לילה טוב. מה קורה? שומעים אותי? חודש אותך, לאוד אנד קלר. אופה.
שחר. מה איתך? אחות שלי, אחות שלי וגם לילי, מה איתך? איך לי? וואי, תקשיב, אני מתרגשת ברמות. זה כמו כאילו, זה היה אינו אח לראה לנו מפעל הפייס, מה זה? איי, איי, אבל את התקשרת אלינו, מוזר. עם זה אי אפשר ללכת המכולת, אבל כמו שאומרים. לא, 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 התקשרנו אלייך, כאפר. תגידי, מה, אז את יוצרת, את קודם כל את שחקנית כוכבת רשת וסטנדאפיסטית. נכון מאוד. כן, התחלתי לעשות סטנדאפ. וואי, תקשיב, זה כל כך מפחיד. לאיפה שאתה רוצה, אבל בקרמל קומדי עדיין לא הייתי. זהו, אני התחלתי לעשות, עכשיו גם כתבתי מלא בדיחות לסטנדאפ מלחמה, ואני קצת מפחדת להגיד אותם, אני לא אשקר. תראי, יש משהו, זה לא אנחנו המצאנו את זה, זה צ'רלי צ'פלין אמר שקומדיה זה שווה טרגדיה פלוס זמן. צריך לחכות את הזמן הנכון. משוואה כזאת. כן, יש משוואה. אז יש דברים שעדיין לא כיף להגיד. נכון, ובכל זאת בואי ספרי את אחד הפאנצ'ים. לא, ותראי שבאיזשהו שלב תרגישי נוח גם לספר את הפאנצ'ים האלה, וכולנו נרגיש יותר נוח במדינה. אבל תשמרי אותם, אל תגנזי, אל תגנזי. מעולה. פשוט צריך את הזמן הנכון. אתה אומר לאט לאט. כן, נשמה שלי. ואמרו לי שאת עושה פינת שידוחים, כאילו, מה? נכון מאוד. זה מעניין לא פחות. כן, מה זאת אומרת? קונספט טוב, בטח. האמת שזה בכלל התחיל לפני המלחמה, אבל בעיקרון מה שקרה זה שהלכתי ברחוב, והתחלתי לנחש כל מיני דברים על אנשים, מה שהם גיל, המקצוע שלך. מפה לשם אנשים מבקשים את האינסטגרם, אמרתי, בונה, יש פה כאילו אופציה לשידוחים. אז באמת התחלתי, כן, התחלתי כזה, טוב, אז מה הסטטוס שלך, אתה רווק, ומה הטעם שלך בבנות, ואני מנחשת מה הטעם... אבל זה עבד, זה עבד, יש לך איזה זוג שהוא כאילו הפרזנטור שלך, שאתה יכול להגיד, זה עבד? הם עבודה שלי, שאת אומרת, הם עבודה שלי? כן. וואי, תקשיב, כל כך הרבה אינסטגרמים, זה מטורף. כל בן אדם שאני מעלה, או בת אדם שאני מעלה, הם בערימות. אפשר את האינסטגרם שלו, אפשר את האינסטגרם שלה. כן, אבל יש זוג שצמח מזה, שנשאר ביחד? או שזה רק סטוצים? כן, כן, כן. כן, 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 יש כמה שזה קטע, אתה יודע. זוגיות אמיתית, מה זה? איך הכרתם? דרך האיש שעצרתי ברחוב. איילת, איילת אחראית. כן. הכל אני, תקשיב, יש לי כבר איזה, נראה לי, כמה חלקות בגן עדן, משהו טוב. חלקות, היא מתחילה אחרי... לא, שליש גן עדן. מקבלים על כל זוג שליש גן עדן. כן, צודקת. אתה יודע כמה שידחתי, לא קיבלתי. כן, כן, אני בונה. כן, אישה חכמה, אני צריכה שליש גן עדן, עוד שליש פה, עוד שליש שם, יש לי גן עדן. וגם למילואימניקים, גם סידרת עכשיו, נכון? ממש עכשיו במלחמה. כן. וזה העלינו אותה על הקו. גדול. טוב, אז איך אנחנו מגיעים אליך? תגידי שהחבר'ה בבית, בבסיס, בשטח, איך מגיעים אליך? קודם כל, הילד נקודה אופיר, זה ככה אני באינסטגרם ובטיק טוק, אבל בעיקרון, כן, הילד נקודה אופיר, אני, איך פונים אליי? פשוט שולחים לי הודעה, בעיקרון אני הולכת ברחוב ואני, וזה רנדומלי ברמות. אנשים שלא מכירים מתנשקים מאחורה, לא יודע מה קרה לי, עברה, בא לי נשק. זה חלק מהקסם. את מדהימה, כפר שלך מלא בהצלחה, וניפגש בטח ב... תודה רבה. בבנות, אמן. ברור, נשמה. כל מי שמתחיל לעשות סטנדאפ, באיזשהו שלב פוגש אותי שם באיזה חדר אומנים, מגיע כזה, בדרך כלל ממהר בהתחלה, ואז בסוף אוכל את הראש עד 6 לפנות בוקר. מציק. מציק. טוב, נשמה שלי, אוהבים ובהצלחה רבה. ביי, תודה. תודה, תודה. ביי, כפר. זה מדהים שהרבה סטנדאפיסטים שכותבים לי, אחי, איך אני יכול להתחיל לעשות סטנדאפ וזה? הם לא יודעים כמה שעות שחר חסון יהיה להם אחר כך, ברגע שהם יתחילו להגיע למועדוני סטנדאפ. כן. כי אנחנו כל הזמן יושבים לדבר שם, ההופעה נגמרת, ואתה נשאר עכשיו עם... יושבים וחופרים. יושבים, השבורים שבורות. ומנתחים. זה נראה שבורים שבורות. זה כאילו עיכול של מה היה... אחי, שבורים שבורות, יושבים. זה הפינת קפה שלנו. ויש יותר סטנדאפיסטיות, אגב, אם אנחנו כאילו בנושא. יותר מה, ביחס לשנים עברו? משמעותית, דרמטית, כן. נגיד בסטנדאפ באנגלית יש מלא נשים. כן, זה אני... לא, בעברית וגם... יש מלא. אני חושב שבסטנדאפ באנגלית יש נשים גם יותר בוגרות, נקרא לזה. Mm-hmm. אתה מבין כאילו שאני מכיר מעל גיל 50? בוגרות בגיל, כן. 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 לא יודע למה, זה מוזר, הן מרגישות נוח יותר אולי לדבר באנגלית, או שהן פוחדות מהקהל הישראלי של יאללה, יאללה, תצחיקי, והן לא יודעות שגם באנגלית יש את כל האבלים, שהיא מגיעה. אותו דבר, רק שלא יודעים גם אנגלית. יאללה, למה באנגלית? כן. אתה לא מבין אנגלית, למה? זה הכי באסה, שאתה מופיע, מופיע, אתה עושה סטנדאפ, ערב סטנדאפ באנגלית, ואתה מופיע באנגלית, ותוך כדי הופעה אומרים לך, למה באנגלית? אבל הם יודעים בשביל לאן הם באים, לא? לא, אבל הם לא יודעים לקרוא שההופעה היא... כתוב שההופעה באנגלית, באנגלית, ואז הם לא ידעו לקרוא שההופעה היא באנגלית. אנחנו נמשיך את זה בשעה הבאה. אז מה, רק לסמך תמונה הם באים? כן. אנחנו נמשיך את זה בשעה הבאה, אנחנו תכף סוגרים, ויש לנו את רותם כהן בשעה הבאה. איזה כיף. אבל אנחנו יוצאים לחדשות. אני אוהב שהורדת ככה את האנרגיה. כן, כי... מה מולה!
זה בלי נעשי, זה, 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 בלי נעשי. לדעתכם זה מלא אנשים שמחאו כפיים או סימפול בשיר? אה, יש שם צוות שלם של מוחאי כפיים. לא, זה לא ימים של סימפול. נראה לך שיש כאילו סוכנות, כמו שסוכנות ניצבים, סוכנות מוחאי כפיים? שכאילו הם יודעים, רק אלה. קפטו, קפטו. כן, קפטו. חייבים, אחי, מישהו צריך לדאוג לכפיים איכותיות. בטח, אחי, זה עבודה. כי הרבה פעמים יש לך מחאי הקף שלא מתלבשת, אתה מבין? לא, אני לא מתלבשת, זה מחרב את הזה. יש מחאי כפיים מסודרים שהוא גם בא ומודיע, יש לי היום איזה, איפה אתה היום, אני מופיע בזה, פה, שם, ביבנה, יש לי היום מחיית כף בזה. כן, מחאי כפיים. יש לו לוח הופעות. יש לי מחיית כף. בטח. לא, מישהו שומע טרק, אומר, זה מחיית כף שלי, לא קיבלתי על זה אקו. כן, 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 זה מוכר. בשלישי אני מקפקף בחצור, אז עובדי. אגב, שים לב שאתה עושה כפיים ככה, זה תמיד פרגון, אבל שהיד הפוכה זה רק תלונה. למה לא התחילה הופעה בזמן? נכון, נכון. למה לא התחילה הופעה? זה כפיים גדול, אחי, זה גדול. זה הפוך, תראה איזה משנה משמעותי. למה אתה לא פה בזמן? זה הדבר. יפה, אהבתי. ומי שהגיע בזמן זה רותם כולה. רגע, אם זה על בזמן, אז באתי רבע שעה לפני, אז מגיע לי יותר תשואה. רק עושה מוחאי כפיים אמיתיים, זה לא... זה לא פלייבק. לא פלייבק. גם שחר ברני זה... היי, שחר ברני. תנצפור קאמי, איזה כיף שבאת אח שלי. איזה כיף. אתה יודע, בדרך חשבתי על כאילו, מתי הכרנו, אנחנו הכרנו... ספר, בבקשה. שאני ספר, ספר אתה. אנחנו הכרנו, כאילו, למדנו פיתוח כל שנינו. אצל שולי. אצל שולי קורן. נכון. כן, זה צהל. היא חיה. היא חיה. היא חיה, אתה הרגת אותה במבט. לא, חס וחלילה. ואתה אישה שאתה זצל. לא, אני אמרתי זצל מהמבט. אני איש סימולטני. הספיק לך מבט בשביל להספיד. היום אתה כבר לא יודע מה קורה במדינה. כן. אגב, אתה יודע מה שמתי לב? שכאילו אם מישהו נפטר חרם, זה, ולא במלחמה, אז כאילו הוא... כן, מה עכשיו? כאילו... מה פתח עכשיו עם הסיפור שלך? כן, כאילו כזה, מה אתה עכשיו? עכשיו בפרנץ. בן אדם סימס לי, בן אדם סימס לי, כן. צ'נדלר. מה עכשיו? כן, מה עכשיו? אתה לא קשור למלחמה. מה נפלת בג'קוזי? חבר סימס לי, מה קורה אחרי אני בעלווה? סתם, שזה סבא שנפטר. למה? מה זה סתם סבא שנפטר? בימים כתיקונם זה פאקינג סבא שנפטר. יש לו בצערך גם וזה. פה אתה אומר לו, קורה. כן. קורא, נשמה, תתקדם, יש פה נגלות. כפר המתים. כפר המתים, נפטרים בכיף. אז הכרנו אצל, בשיעור פיתוח קול אצל שולי, שהיא מדהימה. שתחיה, רחמנה. העניין הוא שאני שם הבנתי שאתה הולך להיות אתה. אני אגיד לך למה. דיברנו מחוץ לזה, נכון. אני אגיד לך למה, כי... את קומיקאי, שחקן, סטנדאפיסט, זה כאילו לא חשוב שמות. אתה כאילו, אתה לקחת את זה לנקסט לבל של עצמך, ואני מכיר את זה מעצמי, מהמוזיקה, אני תמיד לוקח את עצמי לנקסט לבל של עצמי, והערכתי את זה כי... ואגב, בזבזתי עליך 10 דקות כל שיעור, אמרתי, אבל למה פאקינג שחר, למה שחר חסון פה? הוא רוצה להיות זמר? אמרתי, לא, הוא עובד עם עצמו על זה, על איך לבטא, על הדיקציה, על זה, על פה, שם, וזה כפיים, זה מדהים. אבל עושה את זה עם הכף יד החיצונית, למה שחר חסון פה? למה, כן, האמת שהייתי מאחר, הייתי מאחר כל הזמן, והדבר אתה לומד פיתוח קול, יש משהו בזה שקודם כל זה מאוד כיף, אבל יש שם מלא דברים שאתה כן לך, היא אומרת לך, אל תשתה אלכוהול. מוזר שהיית מאחר. היא אומרת לך, אל תעשן, היא אומרת לך, אל תאכל בוטנים, אל תאכל מוצרי חלב, אל תאכל, כאילו, מבחינה קולית, ואמרת לה, נשמה, אני לא פברוטי, תני לי לחיות. כן, כמעט בא לריב. או בא להם קשיו ו... כן, עם הקשיו. הקטע שאני זוכר שיצאתי מהשיעור, ואז ראיתי אותך, אתה שומע מהחדר, הוא היה לפניי, שומע... עושים כל מיני תרגילים. זאת אומרת, מי זה הטרלול שאני מצפית? אני יוצא חתיך עם וי, חולצה פתוחה. חתיך, הוא עשה את ה... עושים מלא קול. גם היא אומרת לך, מורה לפיתוח קול, אסור לעשות... זה הכי מתסכל. היא הסבירה לנו איזה 20 דקות בשיעור מסבירה. ואנשים בשלמו כסף, בצד השומע אנשים... עם כל הכבוד. אני שילמתי כסף. נכון, אתה למדת משחק? כן. אז אני למדתי גם בניסן נתיב. אז זה היה פיתוח קול, כן, שעה... אז בניסן נתיב, הייתי עושה סתם עם עצמי. למה אתה... אסור, אין דבר כזה, היא שומעת אותך עושה את זה. די, איזה מעצבנים. רגע, למה? אסור לעשות... כי המיתרים, אם אתה מוציא, הסאונד יוצא כשאתה זורק אוויר, אז אם אתה זורק את האוויר ב... זה כאילו, אתה נותן לו מכה. באמת, אתה לוחץ גם. ואסור גם ללחוש. זאת אומרת את מכה לטלוויזיה. אסור ללחוש. אתה באמצע שהוא אמר לה...
אתה כאילו לא יכול להיות סקסי איתה. אין, אתה לא יכול להיות. עוד שהיא הייתה, איזה מדהימה היא. איזה חמודה שולי. לא, אתה יכול ויוסח... בוא. גם לך סוער. ואז אתה אומר לה, אתה עשי את זה. ואם את חם היה, אני אמרתי לך, בסוף שוכבים. בסוף שוכבים. אני לא יכול, יש פה פאנל של טיימינג ודיבור כזה של טיימינג, הכל פה מדויק. בטח, הכל, אנחנו עבדנו על זה, עשינו חזרות. תקתקים. תראה, אני הכרתי אותך בזה, ואני אחרי זה באתי, תראה, כי אז נהיינו חברים וזה, ונפגשנו מדי פעם, באת גם פעם להופעה שלי, ואז אני באתי לראות הופעה שלך בזאפה, שברמת החייל, סימסתי חגה. זאפה תל אביב. כן. ואז אני זוכר, הוא על הבמה, חתיך, תמיד אתה עם וי, תגיד לי, מה, תמיד... וי זה ויקטורי. אוקיי, שתמיד חולצות וי, שערות בחזה, ואני רואה שבן אדם רוקד, וכל הבנות מטרידות איתו, מטרידות אותך מינית, ואני הרגשתי מה זה לא כיף, מקנאה, קודם כל, אמיתי. קודם כל לקנאה. קודם כל קנאה. נכון, הם פשוט נגעו בך כל הזמן. מה היה שם? כל הזמן היה נגיעות. זה טיפול במגע. זה ההופעות שלי. אבל אתה נותן להם לגוע בך. מה, אני אתחיל להעמיד פקח לדין? לא, אבל אתה יודע, יכול להיות. פקח טאץ'? אתה אז לא היית נשוי, אבל עכשיו שאתה נשוי מותר? כן. לא, אשתי גומרת אותי בבית. לא סתם, לא. זאת אומרת, זה חלק מהדמות. עבודה. תראה את אנריקה אגלסיאס בהופעות שלו. אגב, אנריקה, אז אמרת ליווי שלי, כאילו, היא עברה לזה, למיאמי, ואנריקה לקח אותה להיות זמרת ליווי שלו. וואו. הוא לקח לך את הזמרת ליווי? מה זה לקח? השאלתי לו, השאלתי לו. זה סיפור שאפשר לספר. השאלתי לו. אני לא יכול, אני עם רותם כהן בזאפה, לא מעניין אותי קריירה בחול. גרי ביהוד היום אי אפשר לדבר. שמזאתים על השולחן. אני במרפסת ברמת ישי. בוא, אל תהרוס לי את הקריירה, נשמה. בוא, בפרה. בוא, נשמה, אני בפרה. בוא, נשמה, ישרוטל, ים המלח. בוא, יש לי מלחמה על הראש גם בוא. תן לי להיות חלק, להופיע למפונים. היא עושה חייל? היא עושה חייל, היא... כן, היא... מעניין אם הוא מספר את הסיפור הזה, אבל גם עכשיו באיזושהי תוכנית. איף, איזה מספר, בן אדם לא. מספר את זה. לקחתי לראות את כהן. כן, מי אשתו? אנה קורניקובה, קרני? אנה קורניקובה מהטניס. כן. לא, לא, לא מתאים. לא עושים את זה בשיעור פיתוח, לא עושים. לא, לא, יש לנו פה זה. לא מכבד, לא מכבד. לא מכבד. ראשונה בעולם במה? בטניס. אז אנה קורניקובה. חבר'ה, שחר. טניס נשים אני צופה קבוע. אתה לא לסאונד שלי. זה בכדורה חופים. חבר'ה, אני חייב להגיד, קודם כל, זאת קרני והיא אחותי. והיא גם הסוכנת שלי, רגע. רגע, ויש לי עוד וואו אחד. היא שירתה בגלת. אז הכל נשאר במשפחה. הכל נשאר במשפחה. אז יש קרני וברני. לא חשבתי על זה. הטלטאביס. קרני וברני זה אקוסטי. וואו, איזה יופי. איך זה לעבוד עם אחיך? את יכולה להריץ הכל ככה בכיף? איך זה? זה כאילו, אתה לאו. זה הקריירה שלו ושלך ביחד, הכל? וואו, מדהים. קודם כל להכיל את אחותך באופן זה קצת משימה, לא? זה... איפה אתה מחר? אתה בא לאמא? נכון? יש גם את זה. מה קורה? מה, חבילת מצות לא לקחת? זה לא... לא, אנחנו כן, זהו, אנחנו עובדים כל השבוע בימים כתיקונם, אתה יודע. ואז בשישי, בקידוש. כאילו, אז אם רבים, זה בא לקידוש. זה ישיבת צוות של סוף שבוע. או שהוא לא בא לקידוש. ההורים שלי גרים בניין לידי, בפנטאוס לידי. וואו, אחי, איזה צפיפות. מה, חמולה מארץ החמולה. חמולה, מדהים. זה סידור. ואחותי גרה קומה תשיעית בבניין שלי. מה? קיצר, לקחתם את כל הנדלן. כל הבניין שלקחתם. יש בעיה, יש חוסר. ודוד שלי עבד וזה. רגע, זה בלוד? לא, בתל אביב, צריכים תל אביב. כן, גדלת בלוד. גדלתי בלוד. נכון? בלוד, ככה קוראים לו. תקשיב. ככה קוראים את זה באנגלית. שחר, די. אתה צריך להבין, בגלל שאני מכיר כל כך הרבה אנשים, אז כאילו אומרים לך, אתה יודע, שיומרות הם כהן מלוד. יש דיבור כזה. איך זה להיות חוליו אגלסיאס בלוד? כולם כזה, כולם בסטייל אחר, ואתה פתאום... זה עיר... לא הפסיקו לפנצ'ר לי את האופניים כל פעם שהייתי הלך. תגיד, תודה שהיו אופניים בסוף האירוע. בדיוק, זה נכון. לא היו גלגלים. אבל בסך הכל היא כאילו עיר סבבה, אתה יודע, אבל... אתה לא מתגעגע? כי אני מתגעגע לשכונה שלפעמים. כשאני חוזר להורים, אני...
אני מתגעגע. היא שונה מאז, אתה שנות ה-70, 80 גדלת? 80 נולדתי. אז גדלתי ב-90. אתה לא רואה שיש לו קעקוע שנות 1980, נכון? כן. לא, זה להזמנת כרטיסים. אחי, זה הקוד של הכספת. זה הקוד של הכספת, אלה שכאילו חושבים שזה... יש לו בנק, הם יצטרכו לקרוא ממני את החוצה בשביל לדעת מהקוד של הכספת. אני לא מבטר. אחי, מדהים, קעקוע יפה. ומה זה העלים בצדדים? העלים זה עלי דפנה שאימא שלי שמה בשריבה, סתם, אין לי הסבר, זה נראה את הצורה הזאת. בוא נה, האמנתי. היית שם פלפל אנגלי שחור כזה. שחר מושקע. האמנתי, ניסיתי להבין מה זה שריבה. אתה יודע מה זה שריבה? אני היום אמרתי את המילה הזאת ואני לא זוכר למה. אמרתי שריבה, זה אדום כזה, נכון? כן. כן, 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 זה הולך עם קוסקוס, נכון? עם משהו... די, זה יוצא לך מאוד... הוא אשכנזי. זה נכון, אבל. מה האוכל, כאילו, המרכז... אמרתי את זה בבוקר היום. מה המרכז? מה לך, כן, בתוכנית. לא, כי מישהו כתב לנו. כאילו, אתה מאלה שאומרים ספינאג' אני... לא, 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 לא. אם אני לא יודע, אני לא אומר. אתה לא אומר. לא, אבל שריבה באמת שלא יודעת מה זה. זה חריף של מרוקאים? לא, שריבה זה... זה... זה כאילו... זה מה שאמרתי, נכון? זה זה? אדום. פסטה של מרוקאים? מה קשור מרוקא? אתה גזעני. לא, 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 לא. אז למה קוראים לו שריבה? לא, זה גם לא חרירה, בוא, בוא, בוא. לא, הבנתי, זה כאילו בניין שריבה. עם שין או עם צ'ין? כל המאכלים המזרחיים זה עם מבטא. עכשיו לא נעים להגיד את זה עם מבטא. כן. איך אומרים שריבה עם מבטא? לא אומרת. שריבה? שריבה. הידעי, שריבה. שני שני אומרת? מכינת. נו. שרבה. שרבה. אז בכלל זה לא חיריק. זה רומני כבר. רוצה אותו שרבה. בסוף זה... איך אשתך אמרה שבוע פקילה? איך? פקילה. פקילה. אתם יודעים איזה פקילה? קוסקוס. לא, רבותיי, אני מגלה דברים שאני לא יודע. יו, אשתי שלחה לי שריבה בשבילכם ולא הבאתי. עכשיו אתה אומר את זה. איזה מגיל אני? אתה עושה דבר כזה. טוב, אנחנו נשים שיר. נשים שיר ונוציא שליח. במקום שריבה, יש לך שיר. אתה רוצה לשיר? עושה לנו איזה ביצוע? ככה בכיף? כן, כן. יאללה. להקדיש אותו לחיילים בבית. אני לא ידעתי שכזה כיף פה. אם הייתי יודע, הייתי לא מסכים לבוא לשעה אחת. בכל יום. איי, איי, איי. אפשר למשוך, גם מעבר לך. כן. אין לנו מה לעשות. אני רוצה... להקדיש. להקדיש. בדיוק. קודם כל, מגיעים, יש כאילו נגלות של, של, של שבועים, חטופים, אני לא יודע מה השם של זה בדיוק. חטופים, הם לא שבועים, חטופים. חטופים. איזה מוזר זה, יו, אחי. זה מוזר, הזוי. אתה עובר את זה כל ערב. וכאילו גם הם חילקו לנו את זה לכאלה, וזה כאילו... קטגוריות. כל יום אתם מתיישמו למסך, כאילו זה... אומרים, החמאס יודע לצערנו את העבודה, איך לגרום לנו. הם יודעים שאנחנו רגישים כאלה. יודעים שאנחנו בני אדם. כן, בדיוק, זהו. אז אני רוצה להקדיש... לכל מי שחזר הביתה, ואולי יש להם איזה רדיו קטן כזה למטה, שהם מקשיבים. אמן, תשמעו את השיר הזה, אמן, אחי, אמן. את בלילות אני רוצה להקדיש. בלילות. אז איפה את ואיפה זה נוגע? מה הלב שלך לא מספר? או שקיעה, אני בים טובה. כמה זמן עבר מי סופר מאחורי אהבה שלנו היה גם טוב גם לא הסתדר תראי עכשיו בסוף לאן הגענו הכל נשטף איך הזמן עובר אל תגלי לי מה הולך אצלך מה הולך אצלך ובלילות מי מגלה את הגור של לך הכל, גם חלומות שלא חלמנו אז רק תתני לי עוד דקה שלא אשכח שכחתי לשאול את לתמיד או סתם הולכת או סתם איפה את, האינסטינקט קורא לך לא אחד כזה שישקר יופי זה היום נהיה מפתח לצדיקים גרם להתעבר איך עכשיו שבדיוק הגענו צללנו שוב אבל עמוק יותר בלי אוויר פגוש אותך למעלה לא אחד כזה שמבטר אל תגלי לי מה הולך אצלך מה הולך אצלך
את הגוף שלך, נותן לך הכל, גם חלומות שלא חלמנו. אז רק תתני לי עוד דקה שלא אשכח, שכחתי לשאור, עולת לתמיד, או סתם הולכת, את סתם הולכת. שבלב שלך לא יסתדר, בלילות הוא מגלה אותך ומסתבר שבקלות איתו את נרדמת, ובלילות היא מגלה את הגוף שלך, הוא נותן לך הכל, גם חלומות שלא חלמנו. אז רק תתני לי עוד דקה שלא נמות, שכחתי לשאור, עולת לתמיד, סתם הולכת, ובלילות מי מגלה את הגוף שלך, ונותן לך הכל, גם הוא נותן לך הכל. אז רק תתני לי עוד דקה שלא אשכח, שכחתי לשאור, עולת לתמיד, או סתם הולכת, את סתם הולכת. כפיים לא מסמכות. הביצוע בעמידה. לגמרי בעמידה. הוא עבר לעמידה, הוא התחיל ישיבה וזה הלך. וואו, כי אי אפשר לשבת. אי אפשר לשבת שזה... וואו, תקשיב, זה ביצוע מדהים. תודה. איזה כיף. יו, אז אני מבין שמה ששולי עשתה איתך טוב. עבד. עבד, עבד. למרות שאני חושב שהייתה יקרה, אתה מכיר את אלה? לא היה שוב את הכסף. אבל היא חיה, זה הכי חשוב. אני חושב שהייתה יקרה, 15 שנה עברו. הולך נטפל איזה משהו. לא נתן לי חשבונית גם על השיעור. הייתה מכריחה אותך גם להקליט את השיעור, זוכר? הייתי מקליט את השיעור עם ווקמן, היה לי פעם ווקמן. ווקמן, מיני קופר, מיני קופר זה רכב. מיני דיסק. וואי, תקשיב, זה היה ביצוע מדהים, אחי, ומאיפה כל הקטע של הספרדים, מאיפה זה הגיע, כאילו, איזה דאטה? מאיזה אתם, מה אתם? מרוקאי וטריפוליטני. ומאיפה זה הגיע? תקראת להם אנון, ואז זה כאילו מרוקאי, זה מכונני. מרוקאי וטריפוליטני. איך זה הגיע, הקטע של הספרדי, של המאהב הלטיני? האמת שאני כאילו גדלתי על, אני... גדלתי על מוזיקה שהיא כאילו חוליו וליאונרד כהן, וכל הקלאסיקות, הווייב הזה. גברים שרמנטיים, קול נמוך. כן, כן. אתה מאוד מזוהה עם זה, כאילו... שרלז נבור, ברי ווייט, כל אלה. ושולי. ומני ממטרה. לא, יש משהו בזה שבאמת, בגבריות שלך, אתה מאוד שרמנטי, וגם כל התמונות שלך זה, אתה מסתכל שמאלה. אתה כאילו ביישן. תמיד מסתכל שמאלה. נבוך קצת. איזה קריאה. מסתכל שמאלה או למטה, או כאילו... ויש תמיד, מאחורך יש תמיד צל שלך, כאילו גם חתיך, הצל מאחורך חתיך גם. כאילו... הצל עם המעריצות. מעריצות נוגעות בצל, באות לצל. אתה רואה צל של מעריצות באות לצל של רותם כהן. יש גם... באופעות יש צל של מעריצות שבאות לצל של רותם. למה אני שתי אוזניות כאילו זה צעיף? יש לו מעריץ, יש לו אוזניות. יש משהו באמת בזה שאתה... נוריד מעלה גם במזגן פה. אין, החום פה זה מדהים. לא, צריך להוריד מעלה במזגן. לא, זה כל האזור הזה ביפו, כולם על אותו מזגן. אבל לא היה ככה, לא היה ככה. ראו בתחנת כיבוש. לדעתי פשוט זה אותו מזגן. ברני פה מטפטף על הגיטרה, אחי. זה אותו מזגן על קור, פשוט רותם מפיץ חום. אתה חושב שזה רותם? תזכור את החולצה קצת, אחי. יוצא חום. אתה יודע, זה חום אתה מפיץ ב-1980 זה הסלזיוס. כן. תגיד, טוב, תראה, אני אגיד לך, למה אני אומר את זה? כי אתה תמיד מזוהה עם, וגם מה שהייתי בהופעה, ראיתי אנשים רוקדים, בנות ובנים רוקדים שם, איך זה נקרא? בצ'אטה. בצ'אטה, כן, זה... זה מה, אתה יודע מה זה בצ'אטה סור? זה לפני שבע שנים. לא, לא, תקשיב. לא היה בצ'אטה בארץ. לא היה בצ'אטה. אתה הבאת את הבצ'אטה. לא היה. לא היה פה. נכון. נכון, לא. הבצ'אטה זה כל כך יפה לך, זה הבצ'אטה הראשון בארץ. כן. תקשיב, זה מלא... זה ריקוד.
זה ריקוד בצ'אטה, זה סגנון מוזיקלי. זה לעשות סקס עם בגדים, בעמידה על מול זרים. זה מאוד מיני. איך אני יודע? כי הייתי הולך בימי חמישי אחרי הופעות שלי. לא, לא, שנייה, הייתי הולך ל-AMPM ליד ההוואנה. להוואנה קלאב. כן, והיו שם, ויושבים שם כל הפליטי, חמש לפנות בוקר מהבצ'אטה. אתה חייב לבוא רגע איתנו להיכנס לרקוד וזה, ואז נכנסתי, ורקעתי עם מישהי בצ'אטה, לא עשיתי כלום, פשוט עמדתי שם, ומישהי... התגופפו איתך. כן, התגופפה בי. כן, היא התנגשה בי עם כל מיני חלקים של הגוף שלה, היה מעניין, היה מעניין. ואז נזכרתי שהמצרכים שלי מחוץ ל-AMPM, וחזרתי בריצה, כאילו, זה הדבר, כאילו, אבל זה... So sexy. אז אתה הבאת את הבצ'אטה? אני הבאתי אותה. וואו, יפה, מעניין. אתה רוקד בצ'אטה? אני רוקד קצת בצ'אטה. כי היית ברוקדים כוכבים כזה ו... כן, וואי. מה, איזה מקום? זה וואי שלא. זה וואי שלא. וואי של נקה, לא מדברים. לא מדברים על זה. כן, זה לא. זה וואי שלא מדברים. זה לא ככה, זה ככה. זה בחיות כפיים. תשמע, זה יואב צפיר, מה עשית? רגע, איזה מקום, איפה סיימת שם? לא, הגעתי ללייבים, הכל טוב, לא הייתי כאילו איזה רגליים שמאליות כאלה גולם, לא. הייתי סבבה לאללה. זו חוויה מדהימה, אם כאילו מציעים לכם, לכו על זה. לא יודע אם הייתי חוזר על זה, אבל מדהים. את כאילו, אתה מבין את האירוע? כן, לא. כאילו, נגיד שהודחתי... כן. הוא קל לך קצת. כאילו, אשתי שאלה אותי, איך אתה מרגיש? אמרתי, האם תקשיבי, אם יואב צפיר מצלצל עליי, אמרתי, תקשיב, תקשיב, היה טעות בזה. נשמה, סע, סע, סע הביתה. לא חוזר שנייה אחורה. היה טוב וטוב שהיה. בול, ותם הטקס וטוב שתם. כל מי שעשה את זה, אומר לך את זה, חוץ מאלה שבאמת הגיעו לשלבים ה... מאוד, ואומרים לך, וואלה, תשמע, היי... חוץ מהנה אהרונוב, בעיקרון. כן, לא, תשמע, זה... גם לי ציור, הרבה פעמים מציעים לעשות רוקדים כוכבים, פשוט אני לא אעשה את זה, כי אני לא... תזוזתי. אני, יש לי, אני יכול בזמן הזה להופיע במועדוני סטנדאפ ל... ולעשות כסף. שלושה שבורים. לא, אפילו בלי כסף, תמיד, זה כאילו, יש דברים שאתה עושה, כי אתה, מבחינת הזמן שלך, אתה מעדיף את הדברים שאתה אוהב עם הזמן. אתה צריך פשוט ליהנות. תראה, אני אגיד לך מה. כי אתה כן עושה זה בזמן במסכה, אבל אתה נהנה שם. כן, אבל זה לא נופל לי אף פעם על הופעות. נגיד, איפה הדבר שנפל לי על הופעות? פשוט לי פסטיגל. זה היה נופל על הופעות, וזה היה גומר אותי, כי לא הייתי מוכן לוותר על הופעות שלי. הייתי מסיים 4 הופעות של הפסטיגל שם, כי הנה, מס להיות שקופים. וזה, ואז הולך להופיע על הבמה, והייתי מת, הייתי עושה סטנדאפ, והייתי שדוד. אתה יודע, אתה מהבוקר שם עושה פסטיגל לילדים. כן. אז הבנתי שלפעמים בחיים צריך כן לעשות את הוויתורים האלה, אבל נראה לי... עדיף לי, עדיף לעשות סטנדאפ במועדונים וליהנות מזה, מאשר לעשות משהו שהוא רק כאילו כסף או לא יודע מה. כן, כאילו יש בזה עניין כזה בפסטיגל, כאילו שאתה נחשף ל, לא יודע כמה, בערב אחד, לא בערב, בערב, בהופעה אחת, 8,000 כפול 4, זה 32,000, אהבתם את המתמטיקה. איי, איי, איי. אהבתם, אהבתם. כאילו כזה, זה כאילו, זה קטע כזה... כמה זמן זה פרויקט של פסטיגל? פסטיגל, וואה, זה היה... לא, יותר, מה קרה לך? פסטיגל חנוכה נגמר, אתה עדיין עושה הופעות לחנוכה בפסח. יש ועדי עובדים שקנו את זה. איזה סטן. ואתה... אבל אני לא מתלונן, זה... מה זה, 4 חודשים כל הדבר הזה? עם החזרות, עם הכל, ואתה מכיר אנשים מדהימים, אתה פתאום נוסע בבוקר למרכז הקונגרסים, ואתה פוגש שם חבר'ה על הכיפק, ואתה נוסע, כאילו, אנשים טובים, אתה יודע, זה אנשים נחמדים. ואין אגו, וכולם מבינים, כל אחד מבין את התפקיד שלו, וחנוך מדהים, אתה יודע, זה איש מצחיק. כן. זה איש... הוא עדיין שם? הוא עדיין, ברור, מה זאת אומרת? מי יעשה, אם לא חנוך? בטח. במעלית. הוא יכול שהוא ירד במדרגות, אבל אף אחד לא... תוך כדי שהוא עושה שלום, הוא ירד וקילף בננה, כמובן. עשית לי חשק ממקודם, הבצ'אטה. יכולים לשים את השיר? בטח, אחי. זה בצ'אטה. כן. מה, בצ'אטה בטמפו שלו הוא גבוה יותר או נמוך מסלסה, נגיד? במהירות? כן. ב-BPM, אלה שהם מקצועיים. ב-BPM. הוא לדעתי יותר איתי קצת ב-BPM שלו. הבנתי אותך. כן. כאילו זה ממש ניואנסים קטנים, וזה משנה את כל האירוע. ואתה היחידי שעושה את זה בארץ, כאילו את הסגנון של המוסיקה הזאת. כן. נכון? כן. מדהים, אחי. איך זה, באמת, אני לא הבנתי איך זה הגיע, כי יכול להיות שזה... הלכתי להביא את זה. כן. מכיר את אלה שכאילו רוצים להגדיל את העבודה. לא, לא, אנחנו לא... הלכתי והבאתי. כן? לא, היית שם. אני הנחתי את היסודות. אני, כן, האמת שאני אגיד לך מה. אני אעשה לך... עשית טיול, וחזרת עם זה. כתבתי את השיר הזה בארץ עם אבי אוחיון, חבר יקר שלי בארץ, ושלחנו לקרני את השיר. אני אעשה לך את זה בבריף קצר. קרני זאת אחותך למי ש... קרני. שיושבת פה ממש פה. שהיא גם הסוכנת וגם כועסת. קרני כבר הייתה בקשר עם המפיק המוזיאים, דסמר בואנו, ששר איתי את כל כך יפה לך, שהוא עובד עם אנריקה גלסס, הוא כתב את ביילנדו ובלה בלה בלה. ואיך ששלחתי לה את השיר, היא...
זה המצב, היא הגיעה בשלוש בלילה לאולפן, פתחה את הלפטופ, אמרה לי, שלחו לי את האקספורט של השיר הזה, את ה-MP3 שלו, שלחנו לה, וכבר כאילו תוך יומיים, רצינו רק שדסמר יפיק את השיר. דסמר זה, זה ששר איתי בספרדית שם. מדהים. שהוא, תבינו, הוא, אתה הולך איתו בקובה, זה עומר אדם. זה מלומה, כאילו, זה מלומה. ו... והוא צלצלה, הייתה לו בת זוג אז, והיא אמרה לו, אתה לא עושה בת זוג, אתה לא עושה הפקה מוזיקלית, אתה שר איתו את השיר, זה לא שיר שאתה מפספס. וואו, מדהים. וככה היה, טסנו לקובה, בקובה הקלטנו את השיר, הוא בינתיים צילם את סובם אל הרדיו עם אנריקה, הוא אומר לי, תקשיב, אנריקה רוצה להכיר אותך, בא נהג, לקח אותי. לקח לו את הזמרת ליווי. אתה מבין, גם כאילו הכרנו, עקץ אותי. טוב שלקח את קרני. זהו, אתה מבין. שאגב, קרני גם טניסאית, כמו אנה קורניקוב. איזה חמודה אצלה. כל הזמן עם הקטינה, כל הזמן. ההשכלה שלי. היום אני עם המחוות. כן, זהו. רגע, תגיד לי, בקובה וזה, האם אתה כאילו גם עם כל הזה בעניינים? לא. מבחינת הקובה. לא, כאילו... קובה. כן, קובה. בורא מיני בסמים. לא, לא, לא. לא? לא, לא. בונה מיני סמים. לא בירחת? לא, לא בירחתי, הייתי עסוק ברמות... מה, הגעתי גם לקובה לצלם את הקליפ... או שאתה לא זוכר פשוט. לא, איפה תלך? הלכתי לצלם את כל כך יפה לך, והמזוודות שלי לא יהיו. עכשיו, קובה, אתם יודעים, אין לך... תקשיב, שחר, אין כאילו חנויות, בגדים וזה, זה פיצוצייה. בפיצוצייה אתה מוצא אבטיח נעל, ג'ינס של זר עמידה 41, אם אתה בעמידה 41 זכית. אם לא, לך עם אבטיח. כזה, כזה. ואמרתי, טוב, אני לא יודע מה לעשות, גם איך אני אסביר לדסמר את האירוע הזה, ועכשיו תבין, הטיסו בימאים של זה, וקרוונים, וסגרו רחובות בקובה וזה, ואין לי בגדים. אמרתי לדסמר, שמה, כפרה, זה... לבשתי את הנעל שלו, ככה עשיתי את האצבעות של הרגל, אני מידה 46 ומידה 36. ככה הייתי, כאילו, עשיתי... החזקתי אצבעות שלי אבות. החזקתי בעונות. החזקתי בעונות שאני אראה טוב באירוע. הוא הביא לי איזה חולצה שלו, משהו מוזר כזה. זה נהיה אבי. ושאר היסטוריה. שמו, זה היה... היסטרי. איזה יפה, זה טוב, זה היה שני הברשות. אתה עושה לנו פנטומימה, זה לא מתאים. לא, לא, הפנטומימה היא לזה שיש לנו חייל. כן, יש לנו שיחה. יש לנו שיחה, כי אנחנו פה סתם יכולים לאכול את הראשה, אבל אנחנו... נכון, אנחנו עם עודד. נכון? כן. עודד. נכון, מה קורה? אח שלי וגם לילי, מה איתך? הכל בסדר. שלי וגם לילי. תגיד לי, מה אם אתה... הבנתי שאתה... גם לילי. גם לילי. אתה משק מחשוב בסלח. בסלח? משק מחשוב, כן, אפשר לקרוא לזה משהו. זה בעצם רואה חשבון של הבסיס? כי איך זה עולה? מה זה משק מחשוב? אתה הקמת? הייתי מת. היית מת? לא, יותר על הקשר ועל ה... אתה עכשיו במילואים נשמה שלי? הוא תורם. איזה מילואים, איזה מילואים. לא מילואים, סדיר, כן, אתה אבל כאילו עכשיו בצבא, כאילו, שם? אני בצבא, כן. התגייסתי לא מזמן. איזה מלך אתה, אז כאילו, רק התגייסת וכבר חטפת מלחמה על הראש. בדיוק. ממש שמו לי סרט קולנוע מול הפנים. יופי של טיימינג, עודד, באמת. וואו, הכל בגלל, כאילו שמאשימים אתה. עודד אמר אבל לא להרים ידיים. מפילים את זה בסוף על עודד, על התוראי בסוף מפילים הכל. תגיד לי, אז אני יודע שאסור להגיד איפה אתה, אבל נגיד אנחנו תמיד שואלים מה הכי מפנה קיבלתם מהפינוקים של האזרחים וזה. מזון, כן. או, כמה שקיבלנו. בוא נגיד עלינו כמה קילו עם המשקל, אבל כן, קיבלנו הרבה. הרבה תרומות, הרבה אהבה מהאנשים, זה ממש חמם את הלב. ויש לך בת זוג, עניינים, זוגיות, משהו? כרגע לא, עובדים על זה. עודד אמר לא להרים ידיים. לא, יש לי בשבילו את הילד אופיר, שהיא משדרת. עובדים, נשמה. כפרה משדחים. יא, אני מת על הצחוק שלו, זה כאילו... אותו לך. זה כאילו כבשה לוחמת. היא לא מרוצה מכל העדר. תגיד לי, טוב נשמה שלי, אתה אלוף, אתה רוצה למסור משהו לאמא, למשפחה, מה שבא לך כמו? וואלה, אני אשמח, כן. אני רוצה לאחל קודם כל למשפחה, לחברים, רק בריאות, שרק נשמח, באמת, כל עם ישראל. אני יודע שעם ישראל חי בדיוק כמו שאתם, וזהו, רק אהבה. אמן, נשמה שלי. אולי נקדיש לו שיר, מה אתה אומר? יאללה. נקדישים לך שיר, עודד. הייתי מקודם, מי היה פה מקודם? שמעתי איזה זמר טוב. רותם רגע, אני לא מתחיל. שמעתי זמר טוב עם אדליפ, שמעתי את שחר חסון צועק ברקע, צועק, אבל זה בכלל... אז רגע, אני לא מתחיל, אני לא מקדיש לך את השירה שאתה לא נותן לנו איזה מעברון של צחוק שלך.
וואי, מקצועי. יש לו כפתור. יהפוך להיות, זה הופך להיות המשפט החזק הבא הזה. טוב, אח שלי, אוהבים אותך, אני שמשתי, והשיר הבא מוקדש לך. תורה יודד, משק מחשוב במסלח. מסלח. זה שאנחנו שרים איתך, זה הורס לך או שזה סבבה? אני לא יודע. אתם גמרתם לי את השיר. אני עשור עובד על מיתוג. לא יודע, אני לא יודע. סתם, אני צוחק. אני אפילו לא יודע אם מותר לשיר איתו או לא. צריך להרגיש את זה, אם הוא נותן לך מבטים כאלה של... אם בא לכם, לא, הכל טוב. יכולים לשיר ו... אוקיי. אז עכשיו נהרוס את כל השיר, לא את הפזמון. אני פרק, ואיתך זה מרגיש שזה פדר. איך שבאת, תדלקת לי את המטר, ואני לא רוצה שיגמר הפרק. את לא אלה, כי איתך זה מרגיש לי פי אלה. אני נסגר ואת פותחת לי את הדלת, הלוואי לא ייגמר לנו הדלת. אין אחד פה בעולם שאין לו לב פצוע, יש מיליונים בעולם לבד כל סוף שבוע. Pray for love! טוב. Pray for love! אז שלחתי לך שאני מת מגעגוע, והלכנו יחד לעשות עוד קעקוע. Pray for love! Pray for love! אתם איתי. Pray for של הדרבי, אני אוהב שזה שורף ובוער בי, את תראי או תרשמי עליי פטנטים, את לא אלה, איתך זה מרגיש לי פי אלה, אני נסגר ואת פותחת לי את הדלת, דווי שיגמר לנו הדלת. אין אחד פה בעולם שלא לב פצוע, יש מיליונים בעולם לבד כל סוף שבוע. Pray for love! Pray for love! אז שלחתי לך שאני מת מגעגוע, והלכנו יחד לעשות עוד געגוע. Pray for love! Pray for love. וואו, איך עברת פתאום לאנגלית? מה הקטע עם הקאפסלוק? נעף לי לקאפסלוק. Pray for love, פללו לאהבה. יפה, אחי, וואו. איזה שיר מדהים, וגם הכלי. אתה מתנשף כאילו עלית המדרגות של חמש קומות כפיים. אני רקדתי. אני רקדתי, אחי. Pray for breath. זה הדלי. צריך להתפלל לנשימה. תשמע, אתה צריך, אתה בקליפ שלך שם, יש שם מלא אנשים רוקדים, ואתה מדי פעם עושה כאלה. אחי, בוא. נכון? כן, והבאתי סוס. יש לך גם קליפ שהכל בוער שם סביבך, שאנחנו תכף נשאר. מה הכפר הזה בלילות? נסענו למיאמי, 80 אלף דולר קליפ, וזה נמחקו כל החומרים, בסוף הוא שם אותי בטרידי אש זז, אנשים אומרים לי, עכשיו השקעתי במלא, אנשים אומרים לי, הקליפ שלך עם האש? איזה קליפ, נשמע זה כאלה, זה 3 דולר. רקע לקריוקי, זה רקע לקריוקי. רגע, צילמת קליפ? רגע, מה זה סוס? הסוס זה בגם אני, נכון? לא, באני פרה. באני פרה. כן. שעמדת על סוס שם, אני זוכר את הקליפ. הייתי על סוס וזה, עזוב, הגיע בסוף סוס כולו ככה. סוס פוני, מגיע לו עם הרגליים לרצפה. כזה, עם הרגליים לזה. וגם צריך אישורים, ידעתם כאילו שאתה מכניס חייל לקליפ, צריך אישורים שהחייל לא סובל. אישור הורים,
מה קשור סובלת? לא, תשמע, אחי, אתה... יש לה קטרינג, יש לה... אולי לא מתחברת לשיר גם. לא, עם סוס, לדעתי, סוסים פחות סובלים, אבל יש הרבה פעמים ימי צילום שמביאים פתאום עז, ואתה אומר, מסכנה עז. אני זוכר שפעם הייתי צריך לצלם עם קטע עם עז באיזה סדרה, ולא הסכמתי. אמרתי, לא בא לי לצלם עם העז. לא נראה לי ש... אבל לא קראת את התסריט, גולם? קראתי את התסריט, אבל לא האמנתי שיביאו עז אמיתית. מפילו עליך... אז מה חשבת? לא, כי אני... קודם כל אני שיניתי... זה התחיל ככה, פעם היה לי את זה עם תינוק, בפרסומת שלא הסכמתי. אמרת, לא מתאים לי תינוק. לא, כשהתינוק הגיע, ראיתי שהתינוק לא כיף לו, ואמרתי, אני לא מוכן שהתינוק לא יסבול. יפה. אמיתי, ושחררתי את התינוק, והתינוק אמר לי, יאללה, הרווחתי יום צילום. אתה מתנו לתינוק לתנוק. כן. לא, אני אומר רק שתי, שלפעמים יש בזה משהו ש... לא, לא, אני מבין. העזית בעשה בטח, חזרה כל החברות שלה, הוא לא רצה, שחר לא רצה. לא, לא. עשיתי חזרות טקסט. לא, רק שאמרת, אז שיתפתי אותך למה לפעמים זה כן. למה זה כאילו, כן צריך שידאגו לחיה, אחי. כן, אתה אומר. לא, לא, אני מבין את זה. גם דאגתי לה שלך עם הפרסות עליה, כאילו פרקט כזה, אמרתי, מה היא קשורה מסכנה? היא רגילה ללכת על חרה. פתאום היא דוארת. סאונד יפה צריך להיות סוס עם פרסות על פרקט. תחשוב על כלב, תחשוב מה זה סוס. כלב על פרקט במשרד? איזה כיף. איזה כיף שהוא רץ. מקילומטר אתה שומע. הוא רץ והוא משחיל במקום לרוץ, כמו בקרטון. ובגלל שהוא על פרקט אין לו ברקסים, הוא רוצה לעצור, ותמיד זה במכונת צילום. או בשידה, כן, כן, כן. יפה. נשים שיר לפני ביצוע אחרון? כן. שיר שאבל רותם לכן, שיר מאוד מאוד יפה. אחכה רק לך. איזה, תשמע, אחי, מותח. ואתה יודע מי הלחין את השיר? מי הלחין את השיר? מדובר ברותם כהן, שהייתנו כאן באולפן. איך זה להלחין כזה, להיט, כאילו ואתה רואה אותו אחרי זה שובר את היקום? אני אגיד לך מה, זה שיר שאייל גולן צלצל אליי, אני לא יודע כמה זמן יצא, 12 שנה, אני זוכר איפה עמדתי בלוד, אצל ההורים שלי, על איזה מרצפת ליד ה... איזה אופניים גנבו לי באותו רגע? נו, נו. והוא אמר לי, יש איזה שיר שהלחינו לי אותו חמישה אנשים, וזה לא קורה. זה, קמתי בבוקר, אמרתי, רותם כהן צריך להלחין אותו. עכשיו, אני מהחוסר ביטחון שלי, אמרתי לו, אייל, שמה, אני לא עושה דברים כאלה. לא עושה דברים כאלה, שלח לי את השיר, שלח לי. תן לי לישון על זה. יש לי בכלל זמן לזה גם. לא, לא יודע, לא יודע, אני לא עושה כאלה דברים. כאילו, מה קשור להלחין לאייל גולן? כאילו, הוא שלח לי את הטקסט, ואני זוכר, ישבתי עם הגיטרה, ותוך שלוש דקות השיר היה מוכן. וואו, מדהים. מה שחמישה אנשים לא הצליחו לעשות? רגע, וכך. הוא ישב שלוש דקות עם גיטרה והוציא שיר. אגב, אבל יש סיפור על קרני גם, אני רואה שיש הפניה לקרני. כן. ואז קרני הייתה אז, לא ניהלה אותי, היא הייתה בכיתה ו', אבל אז היא כבר הייתה אחותך. הייתה אחותי. אוקיי. ואתה יודע שבדיבור שלך יש לך קצת יונתן גפן. אני אקח את זה אליי כמחמרה. יש לך כזה יונתן גפן. לא קטנה. כן, שאתה תדע לך את זה. אוקיי. עכשיו, אבל לא אביב. לא, לא, לא. לא אביב. ואז אמרתי לקרני, כנסי רגע לאולפן, לחדר הזה שקראתי לזה אולפן, ושמעתי לה, אז היא אומרת לי, אל תשים לי אחרי הפזמון, אל תשים לי את הבית הבא. תשלח את זה לאייל. אמרתי, אבל שנייה, זה פשוט, זה שלושה אקורדים, בושות, בושות. תשלח את השיר. שלחתי את השיר לאייל, אייל התרסק ברמה שזה היה כאילו זה שיר השנה וכאלה. ואני כאילו לא הבנתי מה קרה. רגע, תסביר מה זה התרסק, לא הבנתי. התעלף. יכול להיות שבעצם היא הכישרון בבית, קרני. ללא ספק. הכל תמון פה לדעתי אצל קרני. ללא ספק. כשהוא אומר התרסק לא הבנו אנחנו. אם אנחנו מדברים על הבית של קרני, אני רוצה שנייה להעלות מישהו על הקו. הנה, איתנו, נמצא. מה העניינים? אילון מאסק. הלו? מה שלומך? לילה טוב. נורית, מה העניינים? יואו! לא מאמין לך, אימא. אימא? אתה... נהנית, עוד צוחקת, תן לה שנייה ליהנות, היא נהנית, היא עוד צוחקת. מה זה נהנית? תקשיב, נשמה. אימא ש... הנה, אני באה אליך. תקשיב, שחר, אימא שלי לא נרדמת בלילה עד שהיא לא רואה שעה וחצי שלך. מה, צריך? אמיתי לגמרי? אמיתי לגמרי, ברמת, אני לא מאמין שהיא עלתה לאירוע. שושי, כן. איזה כיף. מה העניינים, כפרה? בסדר, שחר. איזה כיף. אחרי הילדים שלי אני אוהבת אותך. איזה חמודה. אני בהלם שאתה לי תשידור. היא אומרת את זה כאן פה, אגב. כן. רגע, תגידי, איך זה שהיה ילד כזה מוכשר ועניינים והאחות וזה, כיף? אז לא חשוב שמות. איזה ילדים יש לי, תודה. מדהימים, מדהימים. תרגנו לך. קרני ביקשה שתעלה לשידור. קרני ביקשה. את ידעת? ברור, אני חושב שאני ואימא שלך בקשר? מה אתה גזיר? אני כבר לא יודע, אני משנה כאילו... אני כבר 10 דקות על הקו, רותם. יא, דיברנו דברים יפים.
אני מתה עליכם. איזה כיף. ואתה שחר, איזה מוכשר. אין דברים כאלה. וואי, וואי, תודה. אתה אימא שהיא לא מפרגנת לי ככה. תעשה חילופי אימהות. תעלה אותך כל תוכנית. תעלה אותך כל תוכנית. אתה מתעצרים הלא טובים שלך. אני מאוד אוהב אותך, יקירתי, ואנחנו נשמע, שנוכל לשמוע עוד שיר של רותם, אז אנחנו... אימא, תודה, תודה, תודה שעלית לשידור. אני שעוף עלייך. ביי, חיים, ביי. שמחת אותנו. רגע, רגע, שחר, ואיך הבת שלי, חוץ מהבן שלי? זה כבר שעה הבאה, כל השעה הבאה אנחנו מדברים על זה. כל השעה הבאה מוקדשת לקרנשן. היא מסמיקה פה והיא אומרת שהדבר שהכי טוב שעשיתי איתה, שהפסקת את החוג טניס. הוא אפילו לא יודע מה הוא אומר פה, יש פה מלא דברים. לא, היה חוג טניס, היה חוג טניס. הקיצר, אל תבואו בשישי לארוחה. טוב יקירתי, ביי, נשמע שלי. ביי, לילה טוב, אימא. נתראות, גברת כהן, ביי. נורית, נורית, נורית. אימא שלי. רק ביבי. אנחנו לא עושים פוליטיקה, בגלל זה לא אמרתי. בכיף, טוב. רותם, אנחנו נעשה עוד שיר? יאללה. יאללה, ביצוע. כן, עם זה אנחנו צריכים לסיים, נכון? איזה שיר אתה רואה זה? תראה, גם אני אוהב את השיר, גם אני... יאללה. שחר, תקשיב, קודם כל, שאנחנו חוזרים להופיע, אתה, שלושתכם תגיעו להופעה. אני בא לזאפה. איפה שתי אני בא? רק אם אתה בא עם החולצת וי, אבל אנחנו רוצים, ואנחנו נבוא מקדים על הגב. נשמה, גם אם אני מגיע עם גולף, תוך כדי ההופעה, נקראת לי פה, כמו קריאת ים סוף. שערות בחזה. יאללה. בצ'אטה. עד שלא רואים את ההזמנת כרטיסים, האירוע לא מתחיל. איזה שיר אנחנו נותנים פה? גם אני, שחר אוהב את גם אני. גם אני, אז אנחנו שמים את זה פה בשירונת שלנו, מה קרה לך? הלאה. איך אני אוהבת אותך מאמי, גם אני אוהבת לדבר איתך בלילה, גם אני אוהבת שאתה לוחש לי כל הלילה ז'תמון אמור. איך אני אוהבת את הרכות, אתה כזה לא כוחני, אוהבת את הלוק שלך בכלל לא יומרני, אוהבת שאתה כזה רומנטי, בא לי למות, אל תמותי. בא לי קצת לרקוד, בא לי קצת לגעת, בא לי בגללך להיות רווק, אני בודד. בא לי קצת לרקוד ולעבוד יותר בלילה, איך שאת הולכת אז אני קצת מתעודד. אז איך אני שמחה שכבר דיברנו, גם אני, מתי אתה מציע לי כבר מאמי, גם אני לא הבנתי מה אמרת לי, אמא לאני מתעלף לנו כאן בבמה. איך אני אוהב את הרכות, אתה כזה לא כוחני, מרות שאני יודעת שאני חופרת על עצמי, כל כך שמח לי בלב שאתה דואג לי, אל תמותי. בא לי קצת לרקוד, בא לי קצת לגעת, בא לי בגללך להיות רווק, אני בודד. בא לי קצת לרקוד ולעבוד יותר בלילה, איך שאת הולכת אז אני קצת מתעודד. עולה ללילה, עולה ללילה, עולה ללילה, עולה ללילה, לא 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 לא, עולה ללילה. שנייה שנייה, הקטע של המאמי קצת מרגיש לי, לא אני, למרות שהנחמדות שלך זה רגע, רק שאני כל כך שמח לי בלב שאת הולכת. בא לי קצת לרקוד, בא לי קצת לגעת, בא לי בגללך להיות רווק, אני בודד. בא לי קצת לרקוד ולעבוד יותר בלילה, איך שאת הולכת אז אני קצת מתעורר. בא לי קצת לגעת, בא לי בגללך להיות רווק, אני בודד. בא לי קצת לרקוד ולעבוד יותר בלילה, איך שאת הולכת אז אני קצת מתעודד. עולה ללילה. רותם כהן! אמייזינג! אמייזינג! ושחר ברני על הגיטרה. איזה כס. מה זה היה, אחי? איזה כיף. וואו, וואו, אחי. יכולים אקורדים, אקורדים נוספים בשביל הקרדיטים? ודאי, ברני, אתה יכול לעזור לנו קצת? יאללה. עכשיו פחות מדקה, ואנחנו נעשה את זה, כי אנחנו ילדים גדולים, ואנחנו עובדים ברדיו. יאללה, יאללה, יש לנו קול. בקיצור, נגיד תודה על ההפקה והעריכה המוזיקלית לנועם כהן, אל תמותו. על הסאונד, דניאל חיון. דיגיטל, יונתן שלו, רשום לי פה האפס, אני אגיד. הפקה באולפן. גיא בנסמן. אני מודה.
אני בודד. ארז קליימן, שחר חסון. תודה רבה, חברים. רותם שחר ברני. כיף גדול. קרני כהן. קרני כהן. אמא של רותם, בשם משפחת כהן. אחרינו קואמי. אוהבת קואמי. חייכו. נמשיך עם קצת אקורדים עד הזה. ודאי. יאללה, חברים. תודה, ארז ושחר. תודה רבה. תודה לך, רותם. כיף גדול. ביי, חברים. לילה טוב. תודה. אל תמותי. בא לי קצת לרקוד. בא לי קצת לגעת. בא לי בגללך להיות רווק, אני בודד. וחדשות. בא לי קצת לכתוב ולעבוד יותר.